קודם כל, מה שאפשר להחזיר, שיחזירו. ערב טוב, שבוע טוב, וחג שמח. אז אנחנו היום בעצם בהתוועדות של י"ט כסלו. חג שמח. חג ראש השנה לחסידות. חג הגאולה. רגע, נשתק פה. יפה. אז ראש השנה לחסידות, אבל זה יצא לנו ככה עם אנחנו כל מוצ"ש מתחילת המלחמה. בעצם התחלנו ללמוד בדבר מלכות, וכל מוצ"ש אנחנו לומדים בעצם שיחה של הרבי אודות פרשת השבוע, אבל זה בעצם, אמרנו שזה השיחות האחרונות שהרבי נתן, הם בעצם ההוראות הפעלה האחרונות, the cutting edge, המילה האחרונה באלוקות, בהבנת העולם ולאן העולם הולך אליו ואיך צריך להביא את העולם למקום נכון. בעצם אם אנחנו חושבים על ההתפתחות של כל היהדות, יש לנו אברהם אבינו, ואז כל ההתפתחות של היהדות, מתן תורה, גמרא, משנה, גמרא, סגירת התלמוד, אז ראשונים, גאונים, אחרונים, לא יודע מה, כל ההיסטוריה, היהדות כל הזמן מתפתחת, היא כל הזמן מתפתחת, היא זזה, היא מוסיפה עוד נדבך ועוד נדבך ועוד נדבך. ומגיעה החסידות ומוסיפה בעצם את הקצה האחרון, את הפיניש, את הדחיפה, שנותנת לנו את הדלק, את הבוסט לתוך הגאולה. בעצם זה התורה הראשונה שכל עניינה זה להתעסק בגאולה, באיך להביא את זה לסיום, לסוף הסיפור. היא לא ממוקדת באיך אדם אמור להיות, או לחיות, או איך להיות הדתי הכי טוב, או... היא גם לא ממוקדת לתקן את העולם הזה, לברר את העולם הזה, ללמוד את התורה. זה, הכל עשינו כבר. הכל כבר עשינו, הכל כבר נעשה. כל כך הרבה צדיקים, כל כך הרבה חכמים, כל כך הרבה לומדים. למדנו איך לחיות, למדנו מוסר. רק עולם המוסר. שהעולם, האומות, עוד לא הבינו מה זה. הם מאוד מתקשות עם הנושא הזה. מה מוסרי? להיות שמאל קיצוני או להיות ימין קיצוני? מה מוסרי? מה? לא חשבתי שאמרת לי משהו. אז האומות העולם לא יודעים. מה, זה מוסרי לשנות את המין של ילד בן 4? אולי זה מוסרי. כן? לעשות לו שינוי. מה המוסרי? אנחנו לא יודעים. חלק אומרים שזה לא מוסרי, חלק אומרים שזה כן מוסרי. הם לא הבינו עדיין מה מוסרי. הם מאוד מבולבלים. ואנחנו חקרנו את העניין. כתבנו על מוסר ועל איך מתנהגים בין אדם לחברו ובשכן ובין בעל אישה. ובין מורה לתלמיד, ואיך מתנהגים לגויים, ואיך מתנהגים להורים שלך, ובספרים, ובעומק, ובפרטים. אתם חושבים שלמישהו יש כזה דבר, כזאת חקירה מעמיקה של מה זה מוסר? אין עוד תרבות כזו. אז כאילו מוסר, אוקיי, עשינו, הבנו. וככה בכל תחום, בכל תחום עשינו מה שצריך. צריך לברר את העולם הגשמי. אתה רואה הלכה, אתה רואה כאילו איזה הבנה בשביל לכתוב הלכה צריך
בעולם הפיזי, בעולם הגשמי. ההבנה של, איך אומרים, איך קוראים לבן אדם שמתעסק בצמחייה? אגרונום? אז צריך לדעת אגרונומיה ברמה מאוד גבוהה כדי להסביר, לפסוק בדברים כמו קלעיים וקשרויות ומאסרות ועורלה ולפסוק על מינים שונים וזנים שונים. צריך לדעת גם אסטרולוגיה, זה מתקשר להיום, עכשיו למעלה שם קראתי דברים באסטרולוגיה כדי להבין את המעבר של היום. אז צריך לדעת גם אסטרולוגיה ברמה מאוד, היה לפני כמה שבועות בלימוד של הרמב"ם היומי, אז היה את כל מה שהוא מסביר על מולד החודש, כל ההלכות של איך החודש נולד, איך מחשבים את זה, איך מחשבים את הירח לרמה של, תקשיבו, אני דילגתי, לא הבנתי, לא ניסיתי אפילו. זה היה שמה, הוא מחלק לך לחלקיק הדקה את הנקודה שבה הירח נעלם לגמרי, שזה יהיה מדויק, שכשאין לך בכלל את הירח אתה תוכל לברך את החודש, ואיך זה מחושב לפי השנה ולפי השמש ולפי הזה, והוא מראה לך את כל החישובים השונים ואת הסטיות שיכולות בדבר הזה. אז אסטרולוגיה צריך להבין, צריך להבין. צריך להבין מוסר, צריך להבין אסטרולוגיה, צריך להבין אגרונומיה, צריך להבין היסטוריה, צריך להבין אנטומיה, צריך להבין. גוף האדם, אז מה נשאר? מה נשאר? נשאר בעצם תורת החסידות, שבאה ואומרת, עשיתם עבודה מדהימה, ועכשיו רק לשאול בשביל מה כל זה? לאן בסוף זה מוביל? האם זה מוביל לאנשהו? האם יש סוף טוב לסיפור הזה? איך מתכוננים אליו? מה הפואנטה של כל הסיפור? מה הפאנצ' ליין של כל הדבר הזה? כל מה שעשיתם, כל מה שביררתם, כל מה שעבדתם, כל מה שהקרבתם. בזה מתמקדת תורת החסידות. והשיחות האלו הם הדבר הכי האחרון בזה גם. אז מתוך גם תורת החסידות שמתחילה לפני 300 שנה, אתה מגיע לדבר מהלכות. שהדבר מלכות זה הקצה האחרון, האחרון, האחרון של סיימנו, אפשר כבר כאילו להתחיל ליהנות, אפשר כבר להתחיל לחוות את הדברים, אנחנו מוכנים, הנה אנחנו מתכוננים, אנחנו מוכנים. אז בשיחה של היום, קודם כל אני לומד אותה יחד איתכם. הוא בחשבון, והיא מאוד ארוכה, אז אני גם מדלג על חלקים, נעשה להיות הכי ענייני שיש. אז השיחה היא של פרשת וישלח, של, אני עוד שנייה אצטרך מטען. כל שבוע אנחנו עושים את זה, אבל אני אנסה הפעם להיות אולי יותר יסודיים. מה אני בא לעשות? אני בא לשלוח לכם את השיחה. נכון? אני רוצה שיהיה לכם את המילים שלכם, למרות שאני מדלג קצת. רגע. מלכות, פרשת וישלח. זה יש את הפרשת השבוע? לא, הנה, ואני באתי מוכנה. זה לא הדבר מלכות הזה. זה לא קשור, כן. ככה חסמים לצד השני. לצד השני. וואו, אתה כולל את רמת הפקוניות שלי? הוא לא מסוכן. לא, הוא מאוד סובלני כלפי זה, אני רואה, מאוד. כי גם אתה רגוע, אז כאילו. הוא יכול לחשוב רק על התורה, למדם. רגע, שולח לכם. הנה. יש לכם פה עכשיו קישור למאמר. יפה. לא נתחיל מאות א', נתחיל מהעוד בית. מתחילים מהעוד בית במאמר, שלחתי אותו
לא, אני דילגתי פשוט ולחתוך זמן, אין עומק. בטוח יש. אוקיי, אז עוד בית. השאלה היא כזאת, הרבי פותח בשאלה ותמיהה, איך זה שאת חג הגאולה, חג יוטט כיסלב, ראש השנה לחסידות, יום גילוי פנימיות התורה, נשמת הדאורייתא, איך זה שחוגגים את זה דווקא בזמן שהוא הכי חשוב, כאילו הוא חורף, הימים מאוד מאוד קצרים והלילות מאוד ארוכים, זאת אומרת יש המון המון חושך, זאת אומרת מבחינת הטבע זה זמן שיש בו הכי הרבה חושך והכי כאילו קר ועוד משהו, בתוך החודש עצמו יש זמן שהירח מלא, שאז לפחות בתוך האור יש הכי הרבה, בתוך החושך יש הכי הרבה אור. אבל בחצי השני של החודש, מה מתחיל לקרות? בחצי הראשון הירח מתמלא ומתמלא ומתמלא. עד תדבר. תדבר שלך הירח מלא, יש מלא אור. מה קורה החל מתדבר? מתמעט, מתמעט. מתחיל להתמעט, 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 להתמעט. אז הרבי גם שואל, לא רק ששמתם את החג הזה בשיא החורף, בתקופה הכי מדכאת, בשיא החורף, שיש חושך הכי ארוך, גם בתוך החודש שמתם את החג הזה דווקא בימים שהירח הכי מתמעט. עכשיו, רוב החגים בדרך כלל מתי הם? בתתוו, למשל סוכות, ערב סוכות, וערב פסח, שמים אותם בתתוו. למה תתוו? שהירח מלא, שיש אור, אז זה מהיר, יש צריך איזשהו סימון, יום טוב זה אור גדול, שהירח יהיה אור גדול, ונהיה מחוברים לעניין. שני החגים היחידים שבעצם הם ככה, שהוא מציין פה, זה חנוכה, שהיא יוצאת דופן בעניין הזה, ששמו אותה דווקא כשהירח מועט, ויש הרבה חושך, וגם בחורף, ויוטט כיסלב, ראש השנה לחסידות, היום. את כבר רצה, את כבר מבינה לאן הולך. אנחנו ניתן לו לקחת אותנו לשם. אז ככה, פסח וסוכות נקבעו ביום 15 בחודש. בתדבר לחודש. ניסן ותשרי. שבו קיים הסערה בשלמותה, שהירח שלם, ושבועות נוסף לכך שהכתוב. הרי השבועות קביעתו בימי החודש... היא בחיציו הראשון של החודש, כשהלבנה היא בדוגמה של ישראל, שדומים ללבנה, היא הולכת וגדלה מיום ליום. שבועות שמו איפה שהלבנה היא במגמת הגדלה, כמו החנוכיה, שאנחנו מגדילים. אבל פה שמנו את זה דווקא כשהמגמה של הלבנה היא להתמעט. מה שאין כן, יוטט כיסלב. חג שמח לחיים, יין. כל הישועות וכל הברכות. אמן, אמן, אמן. שנתקבל ולחתם בדרכי חסידות. אמן. או, ברכות שלא רוצה לצריך לכוון פה. לחיים, אני לא שמעתי ברכה. אז עוד פעם, עוד פעם. שנתקבל ולחתם בדרכי חסידות. אמן. נזכה לכל הישועות וכל הברכות. שנתקבל ולחתם בדרכי החסידות. אמן. תשתו לחיים. ראש השנה הוא הראש של השנה. כן. וככה נראית כל השנה כולה. ככה גם ראש השנה לחסידות. חכה, אני רוצה שתסביר את זה בזום, וכמו שצריך. שכמו שראש השנה זה הראש לכל השנה, זאת אומרת, יש בזה את האנרגיה שיכולה לקבוע ולהכריע את כל איך שתראה לנו שער השנה. אז ככה, ראש השנה לחסידות, העניין שלו זה שיש בו את האנרגיה שאם אנחנו נתכוונן אליה וניכנס אליה, פה אנחנו שואבים את הכוח, ונפתחות לנו הצ'קרות בנושא עניין החסידות לשנה הבאה. אז זה מאוד חשוב להיכנס אליו, ואני יכול להעיד לכם ממש בעצמי, שאני לא גדלתי בעולם הזה, ואני לא קשור, ואני גם אפילו לא בעולם חבדי מובהק. אבל
נטו מהמקום הפנימי של כל פעם שמאז שהתחלתי לחוות את היום הזה, עשיתי בו את הנקודה הזו של ה... להתחבר חזק לחסידות, אז היו לי פריצות דרך. היו לי פריצות דרך שאני יודע לזהות ולהצביע שהם היו מהיום הזה. נכון. לא סתם. נכון, נכון, נכון. אני ממש יודע להעיד על דברים שקרו לי ביום הזה, או אפילו לא הבנתי את זה באותו יום. זה לא שאתה צריך איזושהי תגלית באותו היום. אבל עוד כמה זמן, אתה תגלה איזושהי מסוגלות חדשה בעצמך. נכון. אז את תביני שהיא נפתחה לך היום. נפתח לך איזושהי מסוגלות ברמת ההתקדות הרב יורם חיילה בפרק את זה, אתמול למדתי, הוא אומר שנפתחים דברים ואתה תשמע בשורות טובות בעקבות מה שאת עושה ביוטט כיסלב, הוא לא יודע, חזק בזה, הוא אומר, אתה, הוא אומר לך, גוג את זה בצורה חזקה, זה אחרי צדיק לברכה, כי נפתחים דברים ממש שזה כוח. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא, פרי, הגפן. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא, פרי, הגפן. אז קודם כל, באמת שהשיעור גם להצלחת החיילים וזכותם ולהגנתם ולהשבת החטופים ולעילוי נשמת הנרצחים. כבר המילים האלה, כל שיעור זה כבר, לא יאמן. גם אבינתן, להשבת אבינתן בן דיטה תרצה. אוקיי. עכשיו, אז ככה. מעלה מיוחדת בקביעות זו, שמתאימה לקביעות של יוטט כיסלב בפעם הראשונה, כדברי רבנו הזקן במכתבו הידוע, שגאולתו הייתה... אה, רגע, אני לא קורא את מה שהייתי צריך בכלל, סליחה. אוקיי, אז יוטט כיסלב, לא רק ששמו אותו לא בתדווה בחודש שהירח מלא, אבל לא שמו אותו לפחות בחצי הראשון של החודש, ששם אנחנו רואים שהירח הולך וגדל כמו חנוכיה. יותר הגיוני, אם יוטט כיסלב, תגיד לי שזה עניין של אופטימיות, למשל. תקווה. הכי חשוך לפני האור, נכון? אפשר להגיד ככה, זה חסידות. הכי חשוך לפני האור. אבל לא, אבל אז תשים לי אותו בהתחלה, בראש חודש, ואז זה כאילו הכי חשוך לפני האור, ואז מתחיל להתגבר האור, בירח. שמת לי אותו כשהאור מתמעט, הולך בהדרגה ויורד. כשהירח מתמעט, למה? הולכת ומתמעטת מיום ליום. ועל דרך זה חנוכה, שאינו כפורים, אלא התחלתו ורובו בימים האחרונים של החודש, מכ"ה כסלו ואילך, כשהלבנה הולכת ומתמעטת עד שמתכסה ונעלמת לגמרי. אז פורים, שמים אותו בתתוו, ירח של מלא, כמו כל שאר החגים, איפה שיש אור, או איפה שזה יתאים, או מלא, אולי אתה אומר לי שזה אופטימיות, אז תשים לי את זה איפה שהוא הולך ומתגבר. אבל חנוכה וזה, כיפחו אותם, שם אותם וזה מדי. אז יש לבאר תחילה תוכן עניין של מיעוט הלבנה בחציו השני של החודש ביחס לישראל שדומים ללבנה. בהקדמה, שכיוון שבחציו הראשון של החודש, אוקיי, את זה אני הולך להסביר לכם קודם כל בפנים מול פנים, לא דרך זה, כי אני צריך לקרוא את זה באינטרנט, כי ממש זה מסובך. אבל כך, למה ירח מתמלא ומתרוקן? הוא לא. אז הוא לא באמת מתמלא ומתרוקן, אוקיי, אבל למה? אז מה קורה? למה אנחנו רואים את זה ככה? כן. כי השמש במיקום אחר. השמש לא זזה. הירח הולך מאחורי השמש, הוא לא הולך מאחורי, הוא לא יכול להקיף אותה. היא ענקית, הוא לא הולך מאחוריה. אז איך יוצא הצל הזה? כי הוא בעצם כדור האור. נכון. רק בחציו אנחנו מקבלים את הכמויות של האור לפי הסיבוב שלו, כי כדור הארץ מסתובב סביבו וסביב השמש, והוא מסתובב... כדור הארץ לא מסתובב סביב השמש. סביב עצמו וסביב השמש. כאילו כן, אוקיי. אבל הירח זה מסלול שנתי, מה שאת אומרת. אבל הירח... אנחנו מדברים פה על מחזור חודשי. הוא כל פעם, האור שלו לא מאיר, כאילו שמשהו משתנה אליו ביחס לשמש, אבל הוא לא עכשיו מקיף את כל השמש. אז מה מסתיר לו?
הזווית. מה הזווית? יש לו איזה מסלול מסוים. הזווית שבו אנחנו רואים את הוא במיקומים הטובים. כביכול אפשר להגיד שמה שמסתיר לו זה כדור הארץ. יש את הירח, יש את כדור הארץ ויש את השמש. נכון. אפשר להגיד שככל שכדור הארץ, איפה שזה ביחס, איפה שהירח ביחס לכדור הארץ, ככה כדור הארץ מסתיר את השמש. זאת אומרת שלפי זה, הירח בעצם מקיף את כדור הארץ. השמש פה. כשהירח מקיף את כדור הארץ, יש רגעים שהוא ממש קרוב לשמש, כי הוא לפני כדור הארץ, נכון? ויש רגעים שהוא ממש רחוק מהשמש, כי הוא מאחורי כדור הארץ. וכל מה שבאמצע זה מתמלא ומתרוקן. מבינים? לא. מה שאת חושבת, שכדור הארץ מסתיר את זה, יש לך יחס לשמש. יש לך ירח? הוא מסתיר כי הוא זז? רגע, רגע, יש לך ירח? כן. שמש. כדור הארץ. עכשיו, הירח מקיף את כדור הארץ. כשהירח מקיף את כדור הארץ, אז פה הוא ממש קרוב לשמש, ופה הוא ממש רחוק מהשמש. הבנתי, אז כשהוא רחוק מהשמש... כי כדור הארץ מסתיר לו את השמש. הבנתי, הבנתי. עכשיו, לפי זה, רוחם האח, חג שמח, יום טוב, יום טוב. יום טוב. יום טוב. אוקיי, בסדר, אנחנו באמצע, אנחנו באמצע, בואו, צריך להיות מרוכזים. אז לפי זה, לפי זה, אז אמרנו עוד פעם, אני חוזר, שמש, כדור הארץ, ירח, הירח מקיף את כדור הארץ, וכדור הארץ בעצם או מסתיר לו את השמש או לא מסתיר לו את השמש. כשהוא לפני הכדור הארץ אז הוא לגמרי קרוב לשמש ואז אין שום הסתרה, וכשהוא מאחורי כדור הארץ אז הוא מאוד רחוק מהשמש ויש שם הרבה הסתרה. סבבה? כן. על פי זה, ולוי אל תגלה להם, על פי זה מתי אמור להיות ירח מלא ומתי אמור להיות ירח ריק? ירח מלא כשהכדור הארץ הוא מאחוריו ואז הירח הוא וכדור הארץ, כאילו, כמה שהירח קרוב יותר לשמש. יפה. שמעת, רונה, את איתנו? מה? על פי המסלול הזה של הירח. מה? על פי, לא, אני התחלתי מרוכזת, אנחנו רוצים לשמור על זה. זה היה טוב. התבלבלה. הייתי טענו לגמרי. שאין לה את זה כבר כעוגנה. לא, את לגמרי תחזיקי. הירח מקיף את כדור הארץ. פה השמש. זה מה שמסתיר לו, כדור הארץ מסתיר לו, פה את אחד. לפי זה, מתי יש ירח מלא? מתי שהוא הכי רחוק. ממה? מהשמש. ירח מלא. מתי שהוא הכי קרוב לשמש. זה נכון. זה אמרתי חלו להם. לא, אני אומר בדיעבד, כאילו למה, בגלל זה כאילו אמרתי. אוקיי, יאללה, הבנתי. אוקיי, השמש, שהירח הכי קרוב לשמש ואין שום דבר שמסתיר לו את השמש, היה מתבקש שאז הוא יהיה הירח המלא. זה הזמן שיותר בהיגיון אתה אומר שאז יהיה הירח המלא. אבל זה בדיוק הפוך. מתי הוא מלא? כשהוא הכי רחוק ממנו, וכדור הארץ כאילו פה. אז בעצם הוא מסתיר לנו את השמש כשהוא ריק. בדיוק, כשהוא, לא, הוא לא מסתיר לנו את השמש, הוא נעלם. כשהוא צמוד, כן, כן, אבל כשהוא צמוד לשמש הוא ריק, וכשהוא הכי רחוק מהשמש והכדור הארץ כאילו כביכול מסתיר, עומד ביניהם, אז הוא מלא. אז בגדול, כן. אם אני מסתכל על הירח ורואה אותו מלא, סימן שהשמש מאחורי. אם אני, עוד פעם, אם אני מסתכל על הירח הוא מלא, כן? סימן שכדור, אוקיי, אז אם הוא לא מפריד עדיין, למה זה מסביר את זה? לא, זה מסביר שמה שלה, למה אין לי? לא, להסביר למה הירח הוא יהיה מלא דווקא כשהוא קרוב לשמש ויהיה רחוק?
והוא יהיה ריק כשהוא רחוק מהשמש. זה מה שאנחנו מנסים להסביר. אוקיי. תן לה רגע, תן לה. אז היא שאלה אותי איזה משהו על סימן, לא? אוקיי. אז יש לבאר שכיוון שבחציו הראשון של החודש מוסיף והולך אור הלבנה מיום ליום, ובחציו השני של החודש הוא פוחת והולך אור הלבנה מיום ליום, הרי צריך היה לכאורה גם המניין ללבנה באופן שבחציו הראשון של החודש יהיה מניין הימים מוסיף והולך, ובחציו השני של החודש יהיה מניין הימים פוחת והולך. זאת אומרת, הוא אומר פה שמה שהיה עוד מתבקש זה שבעצם החל מתדבב שהירח נהיה הכי מלא והוא מתחיל להתמעט, אז נמעט גם את האותיות, את השמות של הימים, שלא נמשיך להוסיף את השמות של הימים. אנחנו אומרים תדבב, תזיין, תחת, אנחנו ממשיכים להתקדם באותיות. למה אנחנו ממשיכים להתקדם באותיות? הרי הירח מתמעט, אז היה מתאים שנוריד את האותיות כמו עם הירח. אבל לא זו בלבד שמניין הימים בחציו השני של החודש אינו פוחת והולך, אלא אדרבה, הוא מוסיף והולך כמניין השלמות של תדבע, ואפילו מוסיפים לו ימים, מוסיפים לו ימים, תזיין, הוא מספר אחד יותר מתדבע, ויש יוזיין, בקיצור הוא אומר מוסיפים ימים, כפתת או למד, מוסיפים את זה לשלב שבו הירח מתמעט. אז לא רק אנחנו לא ממעטים את האותיות, אנחנו מוסיפים ימים דווקא לחלק בחודש שבו הירח מתמעט. ומלבד ההוספה בחציו השני של החודש מודגש שהעילוי גם בגימט, טוב, זה אני לא יודע להסביר לכם, אבל דבר כמעט שתנו לי, לא אוהב לי את הכוח מעליו, שלמות הלבנה. על פי זה צריך להבין תוכן העניין של מיעוט הלבנה בחציו השני של החודש, שלאחרי המילוי והשלמות הולכת ומתמעטת מיום ליום, שלכאורה הרי זה ההפך מהכלל מעלין בקודש. יש כלל, כל דבר, מעלין בקודש, אין מורידים בקודש. אז מה קורה פה שאנחנו מוסיפים ימים לחודש דווקא איפה שזה מתמעט, ושאנחנו שמים שם חגים מסוימים כמו חנוכה ויוטט כיסלב. אוקיי, אז ככה. לבנה וחמה זה ממש חג, נכון? אבל לא כולם מכירים בזה כחג. רק החסידות, בחסידות. המתנגדים זה יום... אין לו הגדרה הלכתית של חג. כן, כן, זה מה שיקרה. אבל אני ממש מרגיש שמשנה לשנה הוא הופך להיות חג מאוד ישראלי ומאוד נוכח, ולאט לאט זה... אני מאוד יכול לראות בעיני רוחי איך זה הופך להיות חג כמו פורים. ממש. אתמול ממש חגגנו את זה. אז ככה, לבנה וחמה הם מקבל ומשפיע. שהלבנה לט מגר מכלום, כמו ספירת המלכות, לט מגר מכלום הכוונה, אין לה מעצמה שום דבר. היא כלי ריק. וכל מה שיש בה היא מקבלת מהשמש, היא המקבל, היא הצד הנקבי של הבריאה, היא משולה לכן לעם ישראל, כי עם ישראל זה האישה של בורא עולם. אנחנו האישה, בורא עולם זה הבעל, זה הצד הנקבי, זה הירח, עם ישראל משולים לירח. הלבנה, ומה מאפיין אותה, את הנקביות הזאת, את הנקודה הנקבית של המקבל, מה שמאפיין זה העובדה שהיא לגמרי כלי מכיל למשפיע. שגעתם אותי. ממש, גם אותי. זה גם כאילו, ממש רחוק. כלי מכיל למשפיע. לא, אני מקשיבה לכל. אורית רוצה למקשיבה, אבל פה יש עניינים. בסדר, לא. אבל זה הכל מוקלט בזום, מה אתם דואגות? נכון. אני דודית לה... די, פליז, תוותרי על זה, פליז. בליז, רק אל תצל מי אותי עם כל האוכל שלי פה. לא, ממש מסליח את דעתי. בליז. אוקיי. אז היא מקבלת את אורה מהחמה, באופן שההשפעה
הוא שבתחילה מקבלת רק מעט אור, שזה מולד הלבנה, נקודה בלבד. זה מתחיל מזה שהיא מקבלת מעט מעט מאוד אור, ומיום ליום מוסיף והולך באור שמקבלת מהחמה, עד ליום התתוו שנתמלה דיסקוס, דיסקוס של הלבנה. כן, הדיסקוס. מה זה דיסקוס? כמו העיגול, העיגול שלה. מסלול דיסקורס, נכון. קיים השיער בהשלום אותה שנתמלה ונשלם האור שמקבלת הלבנה מהחמה. אז איך היא מקבלת את האור? בהתחלה קצת, אחרי זה עוד קצת אור, ועוד קצת אור, ועוד קצת אור, עד שהיא מגיעה לאמצע החודש, זו נקודה שמושלם, היא מקבלת את כל האור האפשרי. אבל כיוון שגם שנתמלה ונשלם אור הלבנה, הרי הוא עדיין בבחינת, הרי היא עדיין בבחינת מקבל. אין זה שתכלית השלמות של הלבנה שנעשית כמו החמה ואינה צריכה לקבל אור מהחמה, כמו שכתוב, והיה אור הלבנה כאור החמה, כמו שהייתה קודם מיעוטה שהיו שני המאורות הגדולים. הוא אומר, אני מחכה לנקודה, גם כשהלבנה מלאה, זה לא השלמות המוחלטת שלה. היא עדיין רק מבחינה שהאור שלה רק מתגלה דרך השמש. אין לה עדיין אור שלה. אז זה לא עדיין, זה לא עדיין הדבר הכי מושלם, כי בבריאה, הובטח לנבנה שבעתיד, בגאולה, כשהעולם יגיע ליעדו, אז יהיה אור הלבנה תאיר כאור החמה. ושבעצם, מה הכוונה? לא רק בעוצמה של זה, אלא שכמו שלאור השמש יש אור עצמי משלו, ככה גם לבנה יהיה אור עצמי משלה. אז אפילו שהיא מגיעה לשלמות והיא נהיית ירח מלא, ירח מלא זה לא... זה לא ירח גאולי. ירח מלא זה עוד לא ירח של גאולה. זה קשור לנקבת הזובב גבר בעתיד? זה קשור לזה לכל הכוחות האלה? אנחנו נראה. אוקיי. אז, אבל מכיוון שגם כשמתמלא ונשלם אור הלבנה, הרי הוא עדיין בבחינת מקו, אוקיי, זה אמר. ויש לומר שכשנתמלה אור הלבנה שמקבלת מהחמה, נעשית שלמות נעלית יותר משהלבנה היא כמו החמה. והיה אור הלבנה כאור החמה. על ידי התגלות דרגה נעלית יותר משניהם. רגע, כשנתמלה אור הלבנה שמקבלת מהחמה, נעשית שלמות. על ידי התגלות דרגה נעלית יותר משניהם, שנעשית כתר אחד לשניהם, ושלמות זו מתבטאת ביחס שבין הלבנה לחמה בחציו השני של החודש. אני צריך להבין, זה היה עמוק, שכשנתמלה אור הלבנה שמקבלת מהחמה, נעשית שלמות נעלית יותר, שהלבנה היא כמו החמה. יותר שלמה. אוקיי, הוא אומר שבעצם אז השלמות הנעלית יותר תהיה כשיתגלם לגבינו משהו בירח, משהו בלבנה, שהוא משותף לה עם השמש. זה הנקודה. זאת אומרת, כרגע היא מקבלת את כל האור, היא נותנת כל האור, אז אין להם שום דבר משותף, הם הפכים. וכדי שיתגלה משהו שמשותף לשניהם, זה צריך להיות משהו שהוא גדול יותר משניהם. זה נקרא כתר בדרך כלל, כן? בגלל זה אומר, כאילו, דרגת הכתר צריכה... כתר זה משהו מעל... שהוא מתכוון שכתר נעשה אחד לשניהם. כמו למשל בעל ואישה, מתחתנים, כתר נעשה אחד לשניהם, מה הכוונה? עד עכשיו הייתם הפכים, אבל עכשיו שניכם שייכים למשהו משותף. אז מה משותף לירח ולשמש? שום דבר לא משותף להם. זה משהו שמשותף גם להשם ולעם ישראל. אתם אוהבים לרוץ לעומקים יותר מהרח. כיוון תסובב גבר, תנו לו, תנו לו, אתם תראו, תנו לו, תהיו איתו. תראו, תראו, תראו. אתם כבר מכירים. צריך כאילו כל פעם ללמוד, צריך ללמוד כאילו שאתה לא יודע מה הולך להיות. ואז אתה נהנה, כאילו שאתה לא שמעת, כאילו אתה לא יודע מה הולך להיות. אנחנו אוהבים אקשן. אז... לחיים. אז מה אמרתי? אז מה משותף להם? אז כל עוד אין להם איזה נקודה שמתעוררת בשניהם,
שהיא נקודה עצמית של שניהם, שמראה איזשהו משהו ששניהם חולקים, זה לא והיה אור הלבנה כאור החמה, זה עוד לא גאולה. והיה אור הלבנה כאור החמה זה שהם שווים במשהו. אז באור הדברים הוא דווקא יהיה דרך החצי השני של החודש. דווקא איפה שהיא מתמעטת, בוא נראה לה. סיבת השינוי בין חציו הראשון של החודש, שמיום ליום מוסיף והולך אור הלבנה לחציו השני של החודש. שמיום ליום פוחת והולך אור הלבנה, היא, מפני שבחציו הראשון של החודש הולכת ומתרחקת הלבנה מהחמה. מה שהסברנו עכשיו, קודם נתתי לכם את ההסבר האסטרולוגי, הגענו לזה עכשיו. בחציו הראשון של החודש, כשהיא מתמלה, הולכת ומתרחקת הלבנה מהחמה. כמה שהיא מתמלה יותר, זה כי היא מתרחקת יותר מהלבנה, מהחמה, מהשמש. ובחציו השני, הולכת ומתקרבת אל החמה. וככל שהיא מתקרבת יותר אל החמה, הולך ומתמעט אורה. מטורף. למה הלכתי לבדוק את האסטרולוגיה? לא הבנתי איך הוא אומר משפט כזה. זה לא הגיוני, מה הרבי? איך הרבי אומר? לא הגיוני. זה כאילו הוא אומר, לא איפה, הוא אומר את זה כמו אסטרולוגיה, אבל זה לא היה נתפס לי בהיגיון. האור שלה הולך ומתגבר ככל שהיא מתקרבת לשמש. זה הגיוני. זה הגיוני. אבל אז אומר לך, לא, זה הפוך, ככל שהיא מתרחק. כן. כשהסברת פה בדיוק שגעת. הרבה כתב זה לפני אלף. למשל כשאמרו שהעולם מרובע, וכך חזר לידו. שוב, כי זה הכדור הארץ, זה השמש, הירח מתרחק, דווקא כשהוא מתרחק, מקבל יותר אור. כמה שהוא מתקרב, מקבל... כן, כן, כן. היא לא מבינה. גם הרבי וגם האסטרולוג... רגע, רק הרבי. לא, רק האסטרולוג. מטורף. אז יש לומר, שהקירוב דהלבנה אל החמה בחציו השני של החודש הוא לא רק לצורך התחדשות הייחוד של השמש והירח, שמשה וסערה של המשפיע במקבל, במולד החודש שלאחר מזה. אלא. רגע. שזהו עניין בפני עצמו ששייך לחודש שלאחר זה, אלא גם קירוב לעצם שלמעלה גם מאור החמה, שהקירוב לדרגה זו, אני צריך קודם להבין את זה, מתבטא במיעוט האור, כי אור הוא גילוי מן העצם, שהעצם הוא בהיעלם, תקשיבו, זה חומר גבוה. מאוד. ורק מהערה מהעצם מתגלה באור, ולכן... איזה עצם? הוא אומר פה קודם כל שיש עניין שהריחוק הוא מגביר אחרי זה את הכל, כל קירוב שקורה מחדש, איחוד שקורה אחרי ריחוק, הוא קירוב הרבה יותר חזק. אז למשל בעל ואישה ששומרים את הנידה, אז המטרה היא לא רק, יש את התקופה שמותר ויש את התקופה שאסור, זה לא מספיק. הרעיון זה שהתקופה שאסור, התקופה של הריחוק, היא תוביל, היא תהיה איזושהי הכנה לפעם הבאה שאנחנו קרובים יותר, זה יהיה יותר מהפעם הקודמת שהיינו קרובים. פעם הבאה שאנחנו נפגשים, זה חייב להיות הרבה יותר מפעם הקודמת שנפגשנו. לא הגיוני, הרי עכשיו התרחקנו. התרחקנו, זה מגלה את הנקודה העצמית שלנו. כי כשאנחנו קרובים, העיקר הקשר בינינו הוא גילוי. העיקר הקשר זה גילוי. בגילוי, מה זה בגילוי? יש לנו את הדברים שאנחנו אוהבים אחד את השני, ויש את הדברים שאנחנו לא אוהבים אחד בשני, והקשר הוא כבר, אנחנו מבינים מה הוא, כי הוא גלוי, הוא נוכח, הוא פה, כמו שאתה נמצא במדינה, ואתה בארץ שלך, בבית שלך, אז אתה מבין מה זה, אני הולך לדואר, אני הולך לסופר, אני זה. פתאום אתה יוצא מהמדינה, אתה קולט דברים שלא... לא קלטת על מה יש פה. אני זוכר שבגנה התחלתי להעריך את זה שמפנים זבל.
כאילו, ברור. זה לא משהו עולה לך לראש, אתה כל החיים גדל, אתה בחיים לא עוצר לחשוב על זה שוואו, מפנים לי זבל. אבל אני רואה פה אנשים ששורפים את הזבל שלהם, כי אין מי שיקח אותם, אז הם צריכים פעם, פעמיים בשבוע לעשות מדורה ולשרוף את הזבל. אתה פשוט לוקחים לך את הזבל. סתם, אני נותן דוגמה למשהו שקורה, כשאתה יוצא ממקום, אז אתה מתחיל לראות אותו, לראות אותו חדש. וזה שאתה לוחץ על קפה ויש חשמל פתאום. זה היה שם, זה היה שם. כן, אבל אתה גם רואה את זה כמובן מאליו, אתה לוחץ על קפה. אה, אז טוב, בשביל זה שבת. צור לה, אתה רגל כמובן. כאילו לא חושב, לא מראה גם איפה זה מגיע, איך זה קורה. נכון. אז הריחוק, הנקודה היא להגיד שהריחוק גם בין בעל ואישה, עכשיו אני לא נוגע, עכשיו אני לא כל כך קרוב, עכשיו אנחנו לא כל כך בעניין הזה, אז אין גילוי, אז אני כאילו מגלה דברים אחרים דווקא לגבינו. איך אתה מתקשור לך? על הדוגמה שאמרת, כי כשאת במדינה, אז הקשר שלך עם הארץ זה גילוי. לא, כשאת במדינה הארץ שלך בגילוי. כשאת יוצאת, אז יש בעצם מעלם. אז יש, זה יוצא מהיעלם. שבוע טוב, שבוע טוב. ואז הקשר הוא ברור, זה הקשר שאני מכיר, אבל כשאתה לא נמצא, אז מתגלה משהו, איזשהו נקודה עצמית בקשר. זה לא הקשר כמו שהוא מתגלה, אלא זה משהו עמוק יותר בקשר, שלא תלוי בגילוי. ואז כשאנחנו מתחברים זה חזק יותר. בגלל זה כל ראש השנה, כל שנה אנחנו מתעלים, וכל חודש אנחנו מתעלים. כן, געגוע, הוא מקרב, כן, כמו געגוע. אז חוץ מזה... זה הסיפור הכי טוב, היהודי הסיפור הכי טוב. זה אמור להיות הכי טוב. באמת. אז זה ככה, זה נקרא עצם וגילוי. כי כשאני קרוב, אז העצם של הקשר לא יכול להתגלות. מה שמתגלה זה הגילוי של העץ, של הקשר. גילוי הוא תמיד מצומצם יותר, כמו שתחשבו על עצמכם, יש אתכם בעצם שלכם, ויש כל מה שכולם רואים, שומעים. נכון, זה קשור אליכם, זה לא שזה שקר, זה ביטוי שלכם, אבל זה רק ביטוי, זה רק גילוי. זה כמו שהקרניים של השמש הם רק גילוי של השמש, הם לא השמש. אז אני, אף אחד לא מכיר. אתם מכירים מה שאמרתי לכם, איך אני נראה, איזה רגשות הבאתי לכם, כל דבר, אולי כתבתי משהו, אולי עשיתי מעשים שהם מגלים אותי, מעשים שאנחנו מגלים אותנו, אבל עצמי אי אפשר לראות, כי עצם אי אפשר לראות, כמו שבגוף, אנחנו לא רואים את העצם של הבן אדם, זה דבר שהוא לא, אי אפשר לראות אותו. אבל, מה יקרה אם אני יסיר את כל הגילויים, לא יהיה גילויים, לא יהיה קרבה, לא יהיה התבטאות, הקשר יצטרך להוכיח את עצמו בצורה עמוקה יותר, בצורה, כן, בשם עצמו, כמו שאמרת, כאילו, כקשר יצטרך לגלות, יצטרך להיות משהו שלא תלוי בכלום, שלא תלוי בגילוי. שלא תלוי באור, לא תלוי בקרבה, לא תלוי במה אמרתי לכם, מה עשיתי לכם, מי אני, איך אני מתלבש, איך אני מדבר, אם אני חכם, אם אני מטריק, אם אני זה, אם אני זה. לא קשור לכלום. בעצם שלכם, בעצם שלי, האם יש איזשהו חיבור. מדהים, כמו אימא ובן, משהו כזה. לא משנה גם אם... אהבה שנת לא בדבר. הם עדיין אימא ובן, זה לא... זה עץ... זה גם קצת לא בדבר. את לא אוהבת אותו, כי הוא... אבל אתה מדבר לא על קשר. כן, כן, לא, זה כן. זה עצם הקשר, בעצם זה משהו מאוד עמוק, זה משהו שלא... רציתי להגיד דוגמה. דוגמה טובה לזה, זה... יהודה בכר, זכרונו לברכה. או, צדיק, השם יקום דמו. שהוא בעצם... בסרטון
אני מדבר לפני שיודעים את הסיפור וקולטים את הדמות, אבל הסרטון הזה שהוא נוסע ושר וזה פורסם בהתחלה ותור שזה בדרך למסיבה עצמה, זה לא נכון, אבל אתה רואה סרטון של מישהו שהוא בדרך למסיבה, זאת אומרת כביכול הוא נוסע בשבת, זה יום שבת, זה לא משנה מה, אין לו גם מראה, אין לו כיפה, אין לו שום דבר, ואתה רואה קשר עם בורא עולם שהוא מפוצץ עולמות, קשר של כמו צדיק. אתה מגלה עוד דברים עליו, ואתה רואה גם שיש לו, היום אנחנו רואים שיש לו גם השפעה של צדיק על אנשים. אנשים שלקחו על עצמם טבילין, מזמור לתודה להגיד כל רגע, לקחו ממש, לי הוא שינה דברים בחיים. יותר, אני שמעתי המון רבנים ויוטיוב וכל מיני דברים שלא שינו לי בחיים דברים כמו שהוא שינה לי. ואני לא מכיר אותו אפילו. אז זה מה שהרב מאניס כל כך מהר ואמר. אם אתם רוצים להבין מה זה חלק אלוקה ממעל ממש, תסתכלו על הבן אדם הזה. למה? למה? מה הנקודה פה? הנקודה היא שכשמשהו הוא בגילוי, אני אוהב את בורא עולם, אני חסיד, אני יש לי זקן ויש לי פאות ויש לי שטריימל ויש לי, ואני יודע ואני מדבר על בורא עולם ואני לומד על בורא עולם ואני הכל. אז זה הכל גילוי, זה הכל רק הגילויים של הקשר, אבל העצמות של הקשר לא יכולה להתבטא כי יש הרבה אור, הרבה אור, הרבה אור, הרבה אור שיוצא החוצה. אז דווקא הנקודה הכי מדהימה שלא תלויה בכלום לא יכולה להתגלות. כשהעצם מבודד מהאור שלו, שהוא מופרד, שהירח בעצם הכי חשוך, הכי רחוק, כשהוא הכי רחוק, כשהוא הכי רחוק מהשמש. הכי קרוב, אבל הכי רחוק, כן. קרוב פיזית, אבל רחוק ש... כן, הבנתי. רגע, לא, אז אני רוצה להגיד שאני אומר את זה נכון. מה אם לא? מה? מלא דברים. שאלת אותך מה העצם. לבי, ואז הבנתי. אור. אין מה להביא. שמידיעו שנצבע? לא, הבנתי פתאום. שאלתי על איזה עצם הוא מדבר. מיעוט האור מיום ליום, מורה, שמיום ליום הולך וגדל הקירוב לעצם שלמעלה מאור. זאת אומרת, ככל שהיא מתקרבת לשמש, מה קורה? נהיה מיעוט של האור שלה. הלבנה? כן. Okay. ככל שהלבנה מתקרבת לחמה, נהיה מיעוט של האור שלה. זאת אומרת, יש הסתרה של הקשר שבינה לבין השמש. יש הסתרה של המהות שלה בכלל. הוא מתמעט ומתמעט. ככל שהיא מתקרבת לשמש, הוא הולך, האור שלה הולך ומתמעט. וככל שהאור שלה הולך ומתמעט, מתגלת בעצם הנקודה העצמית שלה, העצם של הקשר שלה עם השמש. ומתי השיא של זה? כשהיא ריקה לגמרי. בעומק יותר. אחי, אני אוהב שהרבי אומר לך את כל הדברים האלה, אתה כזה, ואתה אומר כאילו, אוקיי, זה דברים הכי עמוקים שמעתי בכם, הכי מסובכים, אני בכלל לא מבין מה חצי, הלכתי, חקרתי, בדקתי, ואז הוא אומר, אבל עכשיו בואו נדבר עמוק. הוא בעומק יותר. כאילו לא, הכלל שהעצם הוא בעלם והאור הוא בגילוי. חבר'ה, אתם חייבים להחזיק ראש. אנחנו שמים יין, בשביל זה צריך להחזיק ראש. זה צריך לשתות, אני לא יכולה. הכלל שהעצם הוא בעלם והאור הוא בגילוי הוא ביחס לזולת, שכיוון שאינו יכול לקבל העצם אלא מהערה ממנו בלבד, לכן קורא להערה אור, ולעצם יעלם חושך. אבל ביחס לעצם הרי זה להפך, שההערה היא חושך לגבי העצם שהוא האור. וואי, אוקיי. הסבר. ככל שמתגלה יותר אור, אז מתמעט יותר העצם, זה אנחנו מבינים. זה נכון, נכון? מה שסברת, כן. ככל שמתמעט האור, מתגלית נקודת העצם. העצם.
מתעצמת מהירה. אז קיביה, אז קיביה, מה? נקודת העצם זה גם, וזה, יש מלא יתודים כאלה. זה גם אור מהבחינה שזה חיבור בינינו לבין בורא העולם. זה חיבור הכי מהותי. אז מה הוא אומר פה עכשיו? זאת אומרת שהאור של העצם זה כשיש חושך. אתם מבינים? בריחוק, בבקשה. לא, אז האור של העצם זה בחושך, האור של החושך של העצם זה באור. באור העצם מוסתר. אז העצם מתגלה רק כשהם ביחד. לא. זאת אומרת, הנקודה, אז בוא נגיד, רגע, אל תקבצו על משהו, רק הנקודה הזו. אז הנה, הנקודה שבאמת שזה יהודה בכר. אז בעצם, אם אני רוצה את העצם, אז כשאני חי אור החיים שהוא גלוי, ממואר, דתי, מדובר, באופן כאילו מסוים, העצם הוא בעצם מוחשך, הוא בבחינה של חושך. אז איפה שיש אור, העצם הוא בחושך. אבל זה לא יכול להתקיים בו זמנית, אלא גם שיש לך את כל הגילוי וגם את העצם. אנחנו עכשיו מבינים את זה רק ברמה של עצם הוא לא גילוי. אז בפשט, אתה להבין את הנקודה עצמה, עצם הוא לא גילוי, אז ככל שיש יותר גילוי, יש פחות עצם. הוא מסתיר אותו. אבל, אז זה אומר, שדווקא החושך, זה האור של העצם. כי העצם מתגלה דווקא בחושך. אז דווקא החושך, אז אם אני רוצה לראות את החלק אלוקה ממעל ממש של בן אדם, איפה אני דווקא אראה את החלק שלו כמה על משהו? דווקא בחושך. נכון, יפה, כמו אדמור הזה, כן, לא, אבל אצלו זה עיר כל הזמן. כתוב חושך על פי הארץ, אבל אפשר לראות את המלחמה? לא, כתב אותו לפני. איפה שמתחיל 52 ימים כנגד? נכון, כנגד, אבל הוא כתב את זה, בגלל שהוא כתב את זה. לא משנה, אבל למשל, איך שאנחנו מתנהגים במלחמה? זאת אומרת, דווקא כשיש איזשהו חושך, לא, כשבן אדם פתאום, שהוא פתאום מוציא מעצמו משהו שהוא מעבר, שאתה לא יודע מאיפה זה בא, שזה כאילו הרבה יותר חזק, כמו מכונות למסור את הנפש, ולהציל אנשים, ולהקריב את החיים שלך על אנשים אחרים, וכל הדברים שיצאו מהאנשים האלה, כל הנקודות הכל כך אלוקיות שיצאו מהאנשים האלה, הם יצאו בחושך מוחלט. כי בחושך מוחלט אין מקום לגילוי, אלא יש מקום לעצם. מדהים. אז הוא אמר ש... מדהים. חייב להיות חושך כדי שאנחנו... זה משתלתי, זה יכול להיות גם וגם. צריכים להבין? אז על פי זה יש לומר... התשובה היא כן. לא, אבל שאלתי אם זה יכול להיות גם שיהיה אור וגם... מזה מובן שהצורך במיעוט אור... הנה, אז מזה מובן שהצורך במיעוט האור כדי להתקרב לעצם אינו אלא כל זמן שנשאר בגדר של מציאות בפני עצמו, זולת, שאינו יכול לקבל את העצם, יפה בדיוק מה שאתם שואלות, שנשאר בהיעלם. זאת אומרת, אז אנחנו תקועים פה באיזושהי סיטואציה שבה כל עוד אני מתגלה, העצם שלי לא יכול לבוא לידי ביטוי. הדרך היחידה שאני לא אגלה, שהעצם יבוא לידי ביטוי, זה דווקא שאני לא מתגלה. זאת אומרת, הנקודה הכי עמוקה בעצמי היא דווקא כל מה שאני לא מגלה לכם. כן. ואם אני מגלה לכם את כל מי שאני, אז לא יכול להתגלות העצם שלי. אז אנחנו בעצם, אז זה עוד לא שלמות. גאולה זה האם אני יכול להגיע למצב שהנקודה העצמית שלי מתגלה, אפילו שיש גילוי שלם של כל הדברים. זאת אומרת שאני ארגיש לצורך העניין, את אותה נקודה של חלק כלוקה ממעל ממש, מהירה בי ומתפוצצת ממני, כמו בנקודה של מלחמה, של מסירות נפש, של גלות קשה, של כאב, של עכשיו קורה פה יורים באנשים ואני עכשיו מוסר את הנפש שלי. אבל גם כשאני בשבת, עם חליפה, אוכל, זה וזה. או לצורך העניין, האם אני יכול להרגיש את האהבה שאני מרגיש כלפי ארץ ישראל כשאני בגלות, גם כשאני בארץ ישראל, או האם אני יכול להרגיש את הכמיהה ואת התשוקה שיש לי לבן או בת הזוג שלי כשאנחנו בתקופה של הריחוק, גם כשאנחנו בקירוב. האם העצם, כי כרגע העצם חוגג כשיש חושך יותר גדול.
וככל אור יותר גדול העצם מתמהם. זו השאלה. כי אין משהו שווה ביניהם. כי עדיין אין משהו שווה ביניהם. יש משהו שלא, לא... ועל פי זה יש לומר שמיעוט האור בציוע השני של החודש אינו אלא מיעוט בדרגה של האור, ההערה בלבד. מפני שהקירוב לעצם שלמעלה מהערה, אבל לא מיעוט בגילוי, וכיוון שהעצם בא ומוסיף בגילוי, שלכן הולך ונתווסף במניין דימי החודש. אז אוקיי, אז הוא חוזר, הוא אומר שבעצם אנחנו חוגגים, למה אנחנו שמנו את החגים האלה פה? בחצי הזה של החודש? למה אנחנו מוסיפים ימים דווקא לחצי הזה של החודש? כי פה יש עניין של גילוי העץ. איפה שהירח, איפה שהכי חשוך, איפה שהכי חורף, איפה שהחושך הכי ארוך, איפה שהירח הכי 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 קטן, דווקא לשים חגים שם זה עניין מסוים. אז זאת אומרת, מה זה אומר? פסח... בחצי השני של החודש? כן, כי אמרנו שכל החגים הם בחצי הראשון או באמצע שהוא מלא. פסח זה גאולה. גאולה, שמש, ירח מלא, אנחנו רוצים שירח יהיה מלא, שיהיה גילוי של הקשר שלנו עם השם, שיהיה גילוי, אנחנו רוצים התגלות. אנחנו פשוט גם בעצם. פסח, אמרתי פסח, איזה עוד? סוכות, סוכות, שיהיה גם בגאולה, שיהיה גילוי. שבועות, שבועות זה מתי שמתחיל להתגבר האור, שאנחנו כאילו נגלה את אור התורה בעולם, שנגלה את הקשר שלנו עם בורא עולם. חנוכה ויוטט כיסלב אנחנו שמים בחצי השני כדי להסביר את הנקודה העצמית שלנו עם בורא עולם, לא את הנקודה הגלויה בך, את הקשר העצמי שלא תלוי בכלום, שלא תלוי, לא תלוי בשום גילוי, וככל שהגילוי מתמעט הקשר העצמי מתחזק ומאיר ומקבל ביטוי. איך הוא יכול להתבטא? איך געגוע מתבטא? שאתה בריחוק. אני רוצה להוסיף דוגמה מעולם הקולנוע. חבל שאני לא שמה. בוא, אתה רוצה להגיד? אני לא יכול להגיד בסרט צלילי המוזיקה, מי לא ראה את הסרט? מתי הילדים הכי אוהבים את מריה? כשהיא הולכת. כשהיא הולכת, כשהיא עוזבת. אז גם בסרטים זה אפקט קולנועי, בהוליווד. שתמיד הנקודה העצמית של הקשר בין הזוג או השתי דמויות, תמיד תתגלה כשהדמות נעלמת, נסתרת. תתארת? סלילי המוזיקה תתפלא, לא מכירים, כמו שהיית חושב. זה... אבל בדרך כלל כשהדמות בהסתרה, אז מתגלה. אגב, יש גם משל, יש את המשל המפורסם, אני חושב שכבר סיפרנו אותו פה, בסדרה הזאת דבר מלכות, שהצמח צדק, נכון? היה צמח צדק, הוא ישב על ברכיו של הסבא שלו, האדמו"ר הזקן. ווואי, אני מפחד שאני אומר את זה על הסבים הנכונים, תגיד לי. שהוא נוגע לו בזקן והוא אומר סבא. הרבי הרשב"י ישב על הברכיים של הצמח צדק. נכון. הרבי הרשב"י יושב על הברכיים של הצמח צדק. והוא נוגע לו בזקן, והוא אומר לו סבא. ואז הוא אומר, זה לא סבא, זה הזקן של סבא. והוא נוגע לו באף, והוא אומר סבא. הוא אומר, לא, זה האף של סבא. והוא נוגע לו בכובע. איפה אתה? זה הכובע של סבא. ואז הילד היה בן, הוא היה תינוק, 3-4. הוא יורד ממנו. ויוצא מהחדר ועומד מאחורי הקיר ואומר סבא, ואז הוא אומר לו, או, זה סבא. נו, זה מהנסיך הקטן, צייר לי כבשה. יוסף. זה דוגמה יפה. רגע, אני אגיד את זה, אני אסביר את זה, אבל שנייה, אתה קופץ מהר מדי, הייתי הרגע בפואנטה של הסבא וקפץ, ועכשיו כולם חושבים על הנסיך הקטן. תעשה לחיים. לחיים. מתי סבא שלו אמר לו, או, זה סבא, כשהוא יצא מהחדר והוא לא הצביע על שום דבר בסבא? איך זה הגיוני?
כי העצם הוא רצה שהוא, לא, העצם הוא רצה שהוא ידבר על העצם שלו, סבא זה מהעצם, כל השאר הדברים זה משהו מתוך סבא. אז מה שיוסף אמר, שאתה מחובר לסבתא שלך היום, כי באמת להרבה פעמים מוות מגלה את הקשר העצמי בין האנשים. חשבתם שהקשר שלכם תלוי בכמה אתם מתכתבים בוואטסאפ? לא. חשבתם שהקשר תלוי בכמה אתם נפגשים לקפה? תן לנו קרדיט. חשבתם שהקשר מתגלה בכמה ארוחות שבת עושים יחד? בכמה חיבוקים יש לכם יחד? לא. הקשר, אבל העצמות, העצמות של הקשר, זה משהו אחר שלא תלוי בכלום. אז תמיד גילוי יסיר עצמות, ועצמות תפרח בהסתר. והדוגמה שיוסף נתן, אם כבר אנחנו בדוגמאות, זה בספר הנסיך הקטן, שזה ספר על טייס קרב במלחמת העולם השנייה, שהמטוס נוחת, הוא מתרסק, הוא טס כזה לצפון אפריקה שם, הוא מתרסק בסהרה, לא יודע מה, והוא באמצע המדבר, בלי מים, בלי כלום, התרסק, הטייס הזה. טייס צרפתי. מכירת הסבור? מסך הקטן? ואז, הוא מגלה ילד קטן כזה, והילד הקטן, הוא מגיע מכוכב אחר, הוא לא חיזה, הוא ילד קטן, הוא נסיך של איזשהו כוכב, והוא מתגלה שם, ומהמון בחינות הוא הילד האבוד שבתוכו, והנשמה שלו, אפשר לקרוא את זה, יש לזה המון עומקים, הוא הנקודה התמימה ביותר, הזקה ביותר שבו, כי הוא כבר בתקופה של מלחמה, של הרג, טייס קרב, כאילו הכל כזה מאוד, מאוד למבוגרים, הוא צריך להיות כמו מבוגרים, ואז הילד הזה מבקש ממנו, תצייר לי כבשה. אז הוא מצייר לו כבשה, הוא אומר לו, היא קטנה מדי. מצייר לו כבשה, הוא אומר לו, היא גדולה. היא לא נראית ככה, הכבשה שלי. תצייר לי את הכבשה שלי, הוא אומר. תצייר את הכבשה שלי. והוא אומר, לא, זאת לא היא, זאת לא היא. הוא עושה לה קרניים, הוא עושה לו לא עם קרניים, הוא שם לה דברים. חסר פה זה, אין פה ככה, זאת לא היא. ואז הוא מצייר קופסה. פשוט ריבוע של קופסה. והוא אומר לו, ציירתי לך כבשה, היא בתוך הקופסה הזאת. והוא מתלהב, הוא אומר, או, הנה הכבשה שלי. הנה הכבשה שלי, מושלם, הציור מושלם, תודה רבה. והטייס הזה נדהם באותו רגע, אוי, אתם לא מאמינים איזה גרף שלחו לנו פה. מה קרה? גרף כזה של מה שהסברנו, של מולד הירח, איזה יפה. זה שרוי טובה, נפל. מי שלא? מה שלא? אתה רואה? אימא, אני מבטא רע. מה מלכה? אני אשתף את זה גם, שתראו. את התמונה. אז בעצם הנסיך הקטן מלמד את הטייס שהוא מעוניין בעצם של הכבשה, באמת, ואי אפשר לצייר את זה. כל מה שתצייר יצמצם את מי שהיא, באמת, עבורי, מה שהיא. אז העצם מאיר כשיש חושך. ויש לומר שעניין זה מודגש ביותר בחודש כסלב. שחודש כסלב הוא החודש השלישי בחודשי החורף, ודוגמתו בחודש כסלב, שהוא בעצם החודש של מתן תורת החסידות, ביוטט כסלב. ראש השנה ומתן תורה של תורת החסידות. והעניין בזה, שידוע שמתן תורה הוא מגיע בחודש השלישי, אבל מהצד של הקיץ, כאילו הוא נחשב, הוא יוצא, החודש השלישי בחודשי הקיץ, זה החודש של מתן תורה, שזה... אב תמוז סיוון, לא? מתי זה שבועות? סיוון. סיוון. אז סיוון זה החודש השלישי בקיץ. אב תמוז סיוון. יפה. אז זה החודש השלישי בקיץ, וזה החודש השלישי של החורף.
אז אנחנו רואים פה שיש פה בעצם הגבלה בין מתן תורה של הנגלת התורה, של התורה עצמה בהר סיני, ומתן תורה של תורת החסידות. ואנחנו רואים פה משהו אדיר, אנחנו לומדים פה משהו אדיר. המתן תורה של שבועות של הר סיני זה גילוי. יש משה רבנו, יש הר סיני, יש עשרת המכות, היה קריאת ים סוף, יש הפקה, יש תאורן, הקדוש ברוך הוא יורד, תארו שלושה ימים, לוחות הברית, ניסים, אש, תמרות עשן, רואים את הקולות, מצרים הובסה, ראינו קריאת ים סוף, ראינו ניסים, ראינו דברים, זה מתן תורה. ומתן תורת החסידות מתי מגיעה? בשיא הגלות, בשיא הכאב, בריחוק הכי גדול, בנקודה שבה היהדות היא כמעט שבורה, יהדות אירופה נמצאת במצב של משבר מהמון בחינות, וזה גלות, זה מעייף, זה, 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 זה מגפות, זה, זה, זה פוגרומים, זה השפלה, זה גלות תודעתית, זה לשכוח מה זה בית מקדש, זה לשכוח מה זה ארץ ישראל, זה לשכוח מה זה צדיקים, מה זה נביאים, איך זה עובד, איך חווים את הדברים האלה, מה זה שבת כמו שצריך, כמו שכיוונו, מה זה סוכות כמו שכיוונו. הכל הופך להיות מעומעם, צריך לשמור אותו בכוח, לעשות כל מיני מניפולציות לעצמך, הכל כבר רדום כזה. ושמה תורת החסידות מתגלה. כי שמה מתגלה העצם, לחיים. והעניין בזה שידוע שמתן תורה, אופה, יש לנו פה הזדקה, אנחנו כבר איתכם.
היה אזעקה, הייתי היסטרי. לא מתאים לך, יוסף. נכון. חזרנו, היה פה אזעקות, ירדנו למקלט. יוסף סגר את המחשב. שוב איתכם. גם אצלכם היה? רונה, אני יכול לתת. כן, אבל זה היה בפתח תקווה, כאילו... עכשיו אימא, רונה, אפשר אתה מתחילים? שושת מנסה להשתיק, רגע, הנה, כתב את הקולה. אני עושה אותו. טוב, נקווה שזה ייגמר וזה, ושיהיה לילה טוב ובטוח לכולם. אנחנו ממשיכים. תקשיבו, מרוב ש... מרוב שהייתי באנרגיה של המאמר, ולא באנרגיה של לרדת עכשיו למקלט, אז נכנסתי למקלט עם אותה אנרגיה של המאמר, כאילו לא השתנה כלום. זה היה ממש מטורף, זה היה ממש התחבר למה שדיברנו. דווקא בהסתרה, כאילו נשארתי באותה אנרגיה, כי לא יכולתי להחליף את האנרגיה כל כך מהר. אז אני יורד למקלט, כולם כזה מבועלים עם הפיג'מות שלהם פוחדים, ואני כאילו באנרגיה כזה אומר, כאילו באנרגיה של יורד עם פוס יין, אומר צילים, מחייך, אומר שבוע טוב לכולם, כאילו ממשיך את ההתוועדות של היוטט כיסלב, כי הרי אם אנחנו מדברים על זה שבכוונה יוטט כיסלב ניתן, בזמן הכי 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 של הלם ושל אסתר, כי הזמן הכי של הלם ושל אסתר, הזמן שהכי מהיר את העצם, וזה הנקודה של יוטט כיסלב. אז כל המסר פה זה האם אתה מצליח לגלות נקודה שהיא עצמית, וההזדמנות שלך לגלות אותה היא דווקא בנקודות ה... המוסתרות, להראות שהקשר שלך לא, למשל שמחה, שמחה זה דבר שיש לו גילויים, אני שמח כשטוב לי, אני שמח שאני מקבל כסף, אני שמח שיש לי חברים, אני שמח שיש חג שמשמח, אני שמח לשיעור מעניין, זה התגלות, אבל אם אני באמת שמח, נקודת השמחה שבי, מה? מה קרה? דווקא לעצמת הרגל מרק בסוכה. אני חושבת שהיא באה להגיד לי, אני מתה להגיד משהו. הוא ירד עם האלטוס בצורה פיסטה. שמחה. המהות של שמחה תתגלה אם אני אהיה שמח באושוויץ בשלג. לא, יש לי משמור, לא? והיו אנשים כאלה. אגב, אני חושב שזה מה שבאמת היה מאוד מיוחד בסרט הזה. החיים היפים. שבאמת זה היה הניגוד הזה שראית שהנקודה האלוקית של הבן אדם, העצם של השמחה שיש בו והאופטימיות שיש בו, כנגד זה שאין שום סיבה, הכל מבחוץ בחושך מוחלט. אז זה הנקודה של תורת החסידות. אפילו סיבה של הפוך, גם להפך, ככל שחשוך יותר, ככה העצם מאיר יותר. פשוט שגרה הסתמית. גם שגרה מאוד מסתירה, מאוד מסתירה. אבל, אבל... ציוק אנחנו חיים, אה? חסידות. אז... תעברו עלינו. רגע, אז... חופשי, דברי. לא התקשרה אליי, והייתי במקלט, לא הייתה פשוטה. כן, זה המכה במקלטים. רגע, אמרת את המשפט שככל שהחשוך יותר ככה שמח לשלי? לא. לא, אבל את שעה לא היית, את עכשיו צריכה, יהיה לך קשה, יהיה לך קשה, אנחנו עכשיו אוכזים פה, את צריכה ל... פיקסל, פיקסל איתנו. ברומז גם בכל... כי אחרי אנחנו לא נסיים. על פי זה יש לומר שבמילוי ושלמות הלבנה, בי"ד ותתוו של חודש השלישי, החודש של מתן תורה, יום חתונתו, נעשה תכלית השלמות והניסויים של הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל, ויהיה אור הלבנה כאור החמה. שהלבנה הכנסת ישראל אינה צריכה לקבל מהחמה,
כיוון שנעשית בעצמה כמו החמה, שזהו עניין של ישראל, לבנה וקודש הבריחו החמה, כולה חן. אז רגע. לא בשלמות עלי. חתונתו. אז רגע, אמרנו שמתן תורה זה הזמן שבו כנסת ישראל נעשים אחד עם בורא עולם. למה? התחלה בזה האופן שבו הקדוש ברוך הוא המשפיע, וכנסת ישראל היא המקבל. אבל התכלית והשלמות בזה היא כשהקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל נעשים אחד ממש, שכנסת ישראל אינה צריכה לקבל מהקדוש ברוך הוא. מה זה הנקודה של העצם? כיוון שמתגלה שישראל וקודש הבריך הוא כול אחד. שימו לב, המטרה, התכלית של הגאולה, מתי זה באמת יהיה גאולי? אנחנו, עם ישראל, זה המקבל. הקדוש ברוך הוא המשפיע. אז ככל שאנחנו בעצם בעמדה של מקבל ומשפיע, זה אומר שאנחנו איפשהו תלויים בו, כמו שהירח, האור של הירח תלוי בשמש. ולכן מהבחינה הזו, דווקא הנקודה העצמית של הקשר שלנו, או של מי שאנחנו, לא יכול להתגלות, כי אנחנו... כאילו, הקדוש ברוך הוא מאיר אלינו, אנחנו, אין בעצמנו שום דבר, הקדוש ברוך הוא מאיר אלינו, אנחנו מקבל, ואנחנו מתבטלים בפני הקדוש ברוך הוא. אבל חייב להיות בנו משהו בעצם שלנו שהוא יותר גבוה בעצם מהקדוש ברוך הוא ומאנחנו, כמו שזה בבחינה של משפיע ומקבל. זאת אומרת, יש את הקדוש ברוך הוא שהוא המשפיע, זה הגילוי מסוים של הקדוש ברוך הוא כמשפיע, הוא מתגלה אלינו, הוא מגלה את התורה, הוא מגלה את המצוות, הוא מגלה את הוא מגלה. ויש את הקשר שהוא בינינו לקדוש ברוך הוא, שזה בעצם, זה העצמות. ורק כשאצלנו יתגלה הנקודה הזו של בעצם, שאני לא תלוי בהשפעה של בורא עולם בעצם. אני קודם לא בעצם. אני לא תלוי בהשפעה של בורא עולם, כי יש משהו בי ויש משהו בו שהוא אחד. אז זאת אומרת שעם ישראל הם יהיו שווים לבורא עולם. זה המהפכני. שהיהודים הופכים להיות שווים לבורא עולם מבחינה מסוימת. מאיזה בחינה? מהבחינה שהעצם המחובר של שניהם, הנקודה שבהם קודש הבריחו וישראל כול אחד. אז דואר אומר לנו שהתורה, הקדוש ברוך הוא, ועם ישראל זה אחד. ברגע שטח חיבור... דבר אחד. זה אותו דבר. זה אותו דבר. אין הבדל. דבר אחד. אין הבדל. אז מתי זה יגיע למקום יותר גבוה? מה זה יותר גבוה? אמרת שיש לב שעם ישראל יהיה מעל כאילו הקדוש ברוך הוא. לא, לא מעל. הוא מעל הקדוש ברוך הוא כפי שהוא משפיע. מעל הקדוש ברוך הוא כפי שהוא משפיע, כשכבר יהיה אחד. כן. אחרי ההשפעה. כן. אחרי שההשפעה מתמלאת... כל עוד ההשפעה במילוי, אוקיי, זה הגילויים שלו כמשפיע ושלנו, כמו שהאור של השמש, כמו שהאור של השמש, הוא כל האור של הירח מגיע מהשמש. אז ככה כל האור שלנו עכשיו, כאילו כביכול מגיע מהשם. אבל כשנהיה בדרגה של גילוי העצמות, אז יהיה משהו שווה שמתגלה בשנינו. העצם של בורא עולם והעצם שלנו זה אחד. ואז זה יהיה נקודה שבה אנחנו שווים, כמו שהירח והשמש יהיו שווים, כי אנחנו נבין את הנקודה שבה שניהם מאירים, מבחינת העצם שניהם מאירים, כי הירח בעצם מאיר כשהוא הכי חשוך. למה הוא הכי חשוך? למה הוא מאיר כשהוא הכי חשוך? כי העצם שלו מאיר. העצם, העצם העובדה שהוא... הנקודה העצמית... כן, הבנתי. הנקודה העצמית של הירח מאירה שהוא חשוך. שהוא חשוך. ברור לכם שצריך לראות את התיאור הזה. זה לא משהו ש...
לא, בואו נתמקד כדי לא להשתבך, נתמקד בזה שהוא חשוך. שהוא חשוך, כשהוא ריק לגמרי, כשהוא חשוך. אז עצם העובדה שיש ירח, כאילו המהות של הירח, היא יכולה להתגלות, כמו הכבשה בתוך הקופסה. אבל כשהירח מקבל את כל האור שלו מהשמש, אז זה לא עצם הירח, אלא זה הירח כפי שהוא מקבל אור מהשמש. כן, וזה גילוי של השמש הרבה פעמים. אז מרומז, על פי זה יש לומר שהמילוי והשלמות של הלבנה, תודה רביטלוש, על הכל. היא תכלית השלמות והניסויים של הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל, והיה אור הלבנה כאור חמה. שהלבנה, כנסת ישראל, אינה צריכה לקבל מהחמה הקדוש ברוך הוא, כיוון שנעשית בעצמה כמו החמה, שזהו ישראל וקודש בריך הוא אחד. עיקר הגאולה זה שאנחנו לא נצטרך לקבל שום דבר מהשם. אנחנו לא צריכים ממנו כלום, בדיוק. כי אנחנו כבר לא ביחסים של משפיע מקבל, אנחנו ביחסים של אחד. ואז אנחנו לא צריכים לקבל ממנו שום דבר, כי אנחנו הוא, והוא זה אנחנו. אז ככל שאנחנו מבינים שאנחנו לא צריכים לקבל ממנו משהו, אנחנו יכולים אולי למצוא את הנקודה שבה אנחנו זה הוא. אז למעשה זה קורה בזמן הגאולה, הגלות, לא? הוא הכי רחוק מאיתנו. נכון, אז זה בגלל זה החג הזה. אז הנה עכשיו עוד פעם אומר, ובעומק יותר. זאת אומרת, זה לא היה עד עכשיו מספיק עמוק. מאוד שטחי, מאוד קל. אני צריך יין. יש עוד עומק? הוא אומר בעומק יותר. או שאולי חדרתי אחורה? לא, חדרתי אחורה, אוקיי. חג שמח. חג שמח. לא חדרתי אחורה, לא חדרתי אחורה. לחיים אלעד. המורה שלנו. לחיים, לחיים, חג שמח. רק בסטייל, המקלט, עם היין, כולו מדלג על הערים. לא נצטרך שוב. אתם מחזיקים ראש, נכון? כן. אז הוא בעומק יותר, מודגש עניין זה, של חילוק הקיץ וחודשי החורף. בחודשי הקיץ מהיר אור וחום השמש, החמה בתוקף ובגילוי יותר מאשר חודשי החורף. קיץ הוא זמן של חום, והימים הם ארוכים מהלילות, וחורף הוא זמן קור, והלילות ארוכים מהימים. יש שיר כזה? משהו כזה, כן. הלילות ארוכים. משהו כזה. ובעיקר הוא תמצית כל הארצות, ארץ הקודש, ועניינו בעבודה שבחודשי הקיץ מודגש הגילוי. מלמעלה למטה, שהקדוש ברוך הוא מתגלה, שהמשפיע מאיר את עצמו, שהוא מגלה מי הוא, שהוא מראה מה הוא, שהוא נותן לנו גילויים של עצמו, זה בקיץ, הרבה אור, ימים ארוכים, הרבה חום. ובחורף מתגלה עבודתם של ישראל. בגלות, הקדוש ברוך הוא לא גלוי. לא, יש אנשים שלא מאמינים בו. יש אנשים שאומרים שהוא לא קיים. יש אנשים שאומרים שזה מאוד טיפשי ופרימיטיבי לחשוב שהוא קיים, או שזה אפילו מצחיק. אז הקדוש ברוך הוא לא בגילוי. אז מי כן בגילוי? עם ישראל. הירח, העבודה של עם ישראל. מתי הירח מלא? מדהים. כשהוא הכי רחוק. מדהים. כשהוא הכי רחוק מהשמש, הירח מלא. אז עבודת ישראל מלמטה למעלה, שהיא העבודה שלנו בגלות, להתגבר, להתמודד, לנצח, לריב, להתווכח, לברר, לעשות, לברוח, להתמודד עם קשיים. ולכן בא קיימה סיירה בישלמות החודש השלישי בחודש הקיץ, כיוון שעיקרו מצד הגילוי, ולא כל כך מצד עבודתם של ישראל. אז שם ניכר עדיין החילוק בין משפיע למקבל. ובמילא הרי זה עדיין שלמות, אין זה עדיין שלמות הלבנה. כשאנחנו עדיין ברור לנו שיש משפיע ויש מקבל, אין פה עדיין את השלמות של האיחוד. אבל זה תנאי. אבל זה לא הדבר השלם. אבל בחורף, בחודש השלישי, כיוון שעיקרו הוא מצד עבודתם של ישראל, הלבנה, אז מודגשת תכלית השלמות והניסויים של מתן תורה, שאין זה באופן של משפיע ומקבל, אלא באופן שהמקבל נעשה כמו משפיע, והיה אור הלבנה כאור החמה, ישראל וקודש הבריחו כול אחד. פה הוא מסביר שזה רמוז גם בשם של החודש כסלו, ואני מדלג על זה, כדי לא יותר מדי לעייף אתכם. זה
יפה. על פי זה, אז קודם כל, יש לנו חנוכה. חנוכה זה בכסלב. שאם היא אותו בסיום של החודש, כשאור הלבנה הולך ומתמעט מיום ליום, מודגש בו בפועל ובגילול העניין של מוסיף והולך. יום ראשון מדליק נר אחד. יום שני, שני נרות. יום שמיני, שמונה נרות. זאת אומרת, אתה דווקא הולך ומוסיף. למרות שהירח הולך ומתמעט בחנוכה, שזה מאוד מוזר. לא עשו התאמה, לא עשו הגבלה, היה מתפגש. אלא שבזה מודגש שמיעוט האור הלבנה אינו אלא מיעוט בדרגה של האור, בהערה שלה, מפני הקירוב לעצם שלמעלה מהערה. אבל לא מיעוט בהתגלות, שהרי מיום ליום הולך ומהיר יותר ויותר שני נרות. אתה בעצם אומר לעצמך, מה שמתגלה פה, ככל שהגילוי של האור של הירח יורד, אז אני מגלה את העצם של הקשר בין הירח לשמש. ולכן אני מדליק נרות, כי הנרות גדלים. ועל פי זה גם חג החגים, הראש השנה של תורת החסידות, היא לאחרי מילוי ושלמות הלבנה, דווקא לאחרי. המעלה המיוחדת של ראש השנה ומתן תורה, זה תורת החסידות, חג החגים, שבו מתחילה ההתגלות של תורתו של משיח, טעמי התורה, סוד טעמי ומסתר צפונותיי. תורה חדשה אמיתית תצא, באין ארוך להתגלות שהייתה במתן תורה. רק הרבי יכול להגיד משפט כזה, כאילו, אז הוא אומר שתורת החסידות, תורת החסידות וחג החגים, מתן תורת חסידות, זה גילוי של משהו שהוא עמוק ומהותי, ואין ארוך יותר מהגילוי שהיה במתן תורה. זה מטורף, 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 מטורף. תורה שהאדם למד בעולם הזה, כי תורה שהאדם למד בעולם הזה, הבל היא לפני תורתו של המשיח. התורה חדשה מאיתית תצא. שימו לב, התורה של משיח זה תורה שהתורה שלמדנו עד אז תהיה כמו הבל. זה חז"ל אומרים, ביחס לתורת משיח. אבל לא, אבל היא מתגלה, היא קלטה, בעל שם טוב, אדמור הזקן, זה מתגלה. זה עכשיו, זה בעצם. העצם זה בהסתרה. זה בדיוק העניין. זה להגיע למצב שאתה אומר, וואו, עכשיו זה אור גדול מאוד. ככל שהחושך חזק יותר, מתגלה העצם. זה אור מאוד מאוד עוצמתי. הבנתי, הבנתי. אמרתי שרציתי לראות. מיד כשאתה תביא באוקטובר. דוד מטורפת. שזה השיא של החושך, החושך של החושך של החושך, התגלה האור הכי חזק שיש. נכון. אם היה איזשהו גלאי של אור אלוקי מעל ישראל מהשביעי באוקטובר, הוא היה מתפוצץ מסיבור. נכון. אז זה עכשיו, זה העניין שחב"ד הביאה לעולם היהודי, המקום הזה של העולם אחרי השואה, העולם היהודי היה שבור, מיואש. הוא היה בקטע של הכל עצוב, אנחנו קורבנות, אנחנו קצון לטבח, השמש הניש אותנו, אנחנו עייפים, כאילו, היה עייפות החומר כזו. ואתם יודעים, הרב מניס מספר, הוא נולד במחנה פליטים, הרב מניס, פרידמן, בצ'כיה, אחרי מלחמת העולם השנייה. והוא מספר שהם עלו, והם בארצות הברית, ויש את השכונות של היהודים, והכל עצוב. כולם איבדו משפחה, כל החסידויות הגדולות נחרבו, קהילות מפוארות, צדיקים, הכל גמור. זה משהו מרגישים. ואנשים אומרים, או לא להגיד לילד שלך שאתה יהודי, או אני לא מגדל אותו יותר כיהודי, או אולי שידליק נרות חנוכה. ואז הוא אומר, ואני הולך לעד ה-770, ואני רואה, יהודים רוקדים, שרים, ניגונים. מה זה? מה יש להם? איך זה הגיוני? והוא היה בן 14, וככה הוא התחיל ללכת לשם. הוא ראה את הדבר הזה. ואתם רואים שגם בששת הימים, מה קרה בששת הימים? היה פחד גדול, היה מלחמה ובלגן. בששת הימים היה בעצם, זה בכל זאת, זה מלחמה, תוקפים אותך עמים, זה וזה וזה. והחבדניקים, הרבי שולח שליחים, להניח תפילין לחיילים, לעשות מבצועים, לרקוד,
כאילו, כן, כאילו לא קורה כלום. כאילו מציאות של שמחה, של אנרגיה, של חיות, של גאווה, כל מיני דברים כאלה. אז הנקודה היא שאם אנחנו מחוברים לתורה של משיח, אנחנו מחוברים לעצם, ועצם לא תלוי בגילוי. זה הכוח. ומהחידושים העיקריים בימות המשיח לגבי מתן תורה הוא עניין הנישואים, כמו שכתוב במדרש, משל למלך שקידש אישה וכתב לה מתנות מועטות, כיוון שבא לקחתה, כתב לה מתנות רבות כבעל, ככה העולם הזה הוא אירוסין. אנחנו נבין את זה לאט לאט, שנאמר והריסתך לי לעולם ולא מסר להם אלא הלבנה בלבד, שנאמר החודש הזה לכם. אבל לימות המשיח יהיו נישואים, שנאמר כי בו עליי חוסך, באותה שעה מוסר להם את הכל. בקיצור, גם מבחינה בעצם הוא מביא פה גם הלכות וכל מיני להסביר שהעיקר של הנישואים בעצם זה דרך ימות המשיח, דרך תורת משיח. השלמות של הנישואים שבהם עם ישראל והקדוש ברוך הוא אחד, ממש אחד, שאז יקוים היהוד היה אור הלבנה כאור החמה, שישראל הם לא רק כמו לבנה שמקבלת מהחמה, אלא שהם החמה. כיוון שמתגלה שישראל וקודש הבריחו כול אחד. שממש מתגלה שהקדוש, עם ישראל זה הקדוש ברוך הוא. אגב, הנוצרים, הם עלו על זה מזמן. הם עלו על זה מזמן, אבל היה להם טעות אחת. הם הבינו שיהודי אחד הוא הקדוש ברוך הוא. הם לא הבינו שכל יהודי הוא הקדוש ברוך הוא. אם הם היו רק עושים את הסוויץ' הזה, זה היה נראה אחרת לגמרי. זה לא היה עבודה זרה, זה לא היה... כל העיוות קרה בזה שהם חשבו את זה על אחד מהם. אז הם פספסו את כל הנקודה. אבל... וגם זה לא, אבל הנקודה שיש לנו בעצם אלוקות, אנחנו לא מופרדים מאלוקות, זה ימות משיח, זה הגילוי של ימות משיח. ויש לומר שעניין זה מרומז בקביעות של ראש השנה ומתן תורה של החסידות לאחר מילוי ושלמות הלבנה, שבזה מרומזת השלמות של של שמתקרבת אל החמה, להתאחד עמה ולהיות כמותה ממש, שיהיה אור הלבנה כאור החמה. בקיצור, הבנו את זה. כן. אוקיי. אתם מחזיקים או שאנחנו עושים הפסקה? לחיים. אוקיי, לחיים. יוס, תגיד משהו. אני צריך לראות כמה, איך אני מקצר לכם, כי יש עוד הרבה. לא, אני לא צריך להגיד משהו. אני אומר כל זמן, אני מפריע את כל זה. אתה לא מפריע. רגע. נשאר את זה עם פרשת השבוע. בינתיים, האם כולם ראו את הסרטון ברגע של חוכמה? שיתפרסם בהתפרסם? אנחנו לא נוהגים משלוח קובץ. רגע, אבל זה נפלו פרקים. לפני משורה של דין. קודם כל, של השיחה? לא, של הסרטון. אולי תיתן איזשהו סיכום כזה. כן, זה כמה, על מה עבר, כמו שאתה יודע. רוצה לראות שאין עוד איזה נקודה חשובה שצריך להגיד. עכשיו דיבר על צרפת הכל. השאלה אם לא צריך להגיד את זה. אין, אבל אתה רוצה לשמוע מה עושים? זה לא הכל, זה נקודה קצרה דווקא, זה עוד אחת על צרפת. מה? לא, זה עד הסוף. לא. אבל אני לא יודע. בטח שאפשר, זה בדיוק הזמן. אני בואה. רונה, אני שומע. אז חשבתי על משהו מעניין שדברת, שנכון, במדינות חמות, כל הזמן, בגלל שחם בתוך הבית, אז הם כל הזמן יוצאים החוצה, ונגיד פיליפינים, לא, הם מוכרים את כל מרכולתם ברחוב. נכון. אחרי רחוב כאלה, הם טיפשים. באמת, הייתי בפיליפינים, והם כל הזמן מחייקים, ואני שואל אותם למה אתם מחייקים, הם מפגרים, כאילו, הם באמת, לא בקטע רע. תקשיב, אני מה זה אהבתי פעם? לא כזה, לא כזה. רק במילים מה זה, כאילו דיבוני אכפת לי. נו, אוקיי, כן. כן. ואז כאילו, ואז מסתכל נגיד על אירופה, ואתה אומר, כאילו, לא יכול להיות שהם הרבה יותר, כאילו, המערב הרבה יותר חכם, אבל זה בגלל שכאילו, בגלל שקר, אז הם כאילו מתכנסים, הם יותר בבית, הם יותר מתכנסים פנים, הם יוצאים החוצה. ואז הם מגלים את הכוחות הפנימיים שלהם יותר? גם, וגם יש להם זמן להתעסקות פנימית, כי קר בחוץ, אז הם בבית כל הזמן. אז גם זה כאילו הזמנה להיכנס פנימה, ונגיד,
במקומות חמים, אתם קודם בחוץ, הם ברחוב. כמו בקורונה, שהתכנסנו בפנים. המקרונה הייתה תקופה מגיבה. הספקנו הרבה דברים בתקופה שקרלל. יש גם נקודה, אם מדברת נטו מבחינת אולי התפתחות אינטלקטואלית, השאלה לאן היא הובילה אותם. לא בהכרח למקום טוב יותר. אז יש אולי עוד איזה קשר עצמי שדווקא במערב מוסתר, שדווקא כל השפע והכסף במערב מרחיקים קשר מאוד עצמי של אדם מול עצמו, או מול החברים שלו, המשפחה שלו, הילדים שלו, שדווקא במדינות עניות אתה רואה שהחיבור בין האנשים או העובדה שהחיים לא תלויים באושר חומרי מתגלה וזה מאוד מרגש אנשים. אז תלוי מול מה? לא, אם היא מדברת נטו על הנקמה של התפתחות אינטלקטואלית. נכון? נכון? אין לי באיזה ג'ול מתחשב. כן, כן, נכון, נעשה. ושירותים בחוץ, ואתה רואה אותם כאילו כל כך מאושרים, ואני כזה, וואו, הלוואי שלי היה את האושר הזה. וילדים רצים, והם מדברים איתך, והם יודעים כמה שפות, כי הם רואים כאילו מטיילים, וככה מדברים איתם, ו... זה מטורף, מטורף, כאילו בעולם המערבי, רק היינו חולמים שיהיה לנו את זה. אז תקשיבו. אז צריך לזרום הכל, זה מה שאנחנו... אנחנו נהנים ממנו, אז אנחנו נסכם בגדול. אבל הוא מסביר פה משהו נורא יפה, שלמשל צרפת, היא נחשבת שיא הטומאה של המציאות, זאת אומרת, הכי הסתרה של אלוקות שיכול להיות. וזה מכל מיני סיבות שבעצם יש לכל עם או לכל מקום יש גם איזשהו שר רוחני, זאת אומרת איזושהי השפעה רוחנית שמאפיינת את אותו מקום, ויש גם קליפה מסוימת שהמקום הזה מייצר, זה קליפות. אז הצרפת היא נחשבת הקליפה הכי קשה וכאילו השר מאוד מאוד תמת. עכשיו למה זה ככה? איך זה מתבטא בפועל? דווקא בגלל שהיא הייתה סמל הנאורות, היא כאילו הדמוקרטיה, המהפכה הצרפתית, השלום, החילון, המקומות האלה של פרוגרס, של השכלה, של כל הדברים האלה, שמה יש קליפה מאוד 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 חזקה. זה, כל הדברים האלה היו, הגילוי שלהם היה הסתרה של אלוקות. בעצם, מה שנקרא תקופת הנאורות או אני נאור, אז צריך להיזהר מהמשפט הזה, כי אם אתה נאור אז אתה כנראה מסתיר את האור של השם. אנחנו רואים את זה עכשיו באוניברסיטאות בצורה מאוד מאוד ברורה. אגב, לא יודע אם ראיתם, אבל היה תיעדו כמו ועידת כנסת כזו באוקלנד או משהו בארצות הברית. יש להם שם כאילו את העירייה, או את ה... לא יודע מה זה. זה מדינה אוקלנד? אוקלנד, כן. אז הכנסת שלהם, הם עשו שם דיון על מה שקורה פה. וכל אחד שעולה אחרי השני דברים, אתם פשוט לא מאמינים איזה צהל הוא זה שרצח את האנשים בבארי, והם המציאו שזה הם רצחו, כאילו דברים כאלה. וואו. זה הרמה. רמה מטורפת, רמה של זה הכל שקרים, אין לי זה תמונות מזויפות, זה תמונות בבינה מלאכותית, זה צהל עשה את זה, זה ברכה גדולה שזה קרה, זה הגיע להם, הם גם לא מחליטים, מצד אחד זה מגיע לנו, מצד שני אנחנו עשינו את זה לעצמנו, מצד שלישי זה שקרים. רמת ההסתרה שיש במוארות הזאת, ההתייפיפות הזאת, כאילו היא רמה אדירה, אז קליפה, זה הגיע מצרפת, קליפה של צרפת. אני חושבת שזאת הייתה עיתונאית מצרפת אלעד, שדיברה עם אלון לוי, אמרה לו, למה אתם מחזירים 150 מול 50, החיים של הפלסטינאים יותר, פחות... כן, זה סטילן. הוא פתח ככה, הוא אומר, I wish to give you one by one. כן, זה היה הסטיל הזה שהיא אמרה לו, שהמראיינת הזו שאמרה, איך זה שאתם מוכנים לתת כל כך הרבה מחבלים עבור יהודי אחד, האם החיים של ערבים פחות חשובים לכם? פתח את העיניים, רויטל, את לא מבינה, רוזה. ברור, זה... אז זה צרפת, אז צרפת הקליפה הזאת,
למשל, עד כמה היא הייתה גדולה? בעולם? אני לא יודע, צריך להבין את זה, אבל זה... כן. רוב העולם... אני אגיד לך, הרבי לא רק אמר את זה, זה הרבה לפני הרבי. הסיפור לגבי האדמו"ר הזקן, בעל החג הזה, מה שאנחנו חוגגים, זה שהוא היה בעצם חי בתקופה של נפוליאון. נפוליאון כבש את כל העולם, והמטרה שלו היה להביא לעולם שלום, דמוקרטיה, השכלה, נאורות, חילוניות. נפוליאון בא בקטע של, הוא היה הגנרל של הנאורות, של הקדמה. הוא רצה להביא קדמה לכולם, כבש את כולם. אמנסיפציה ליהודים, כל מקום שאני כובש, היהודים משוחררים. אתם משוחררים, אין יותר הגבלות, לא משפילים אתכם, לא יורדים עליכם, אתם שווי ערך, אתם שווי ערך. לא, אתם שווי ערך. מותר לכם להמשיך להיות יהודים, חופש הדת, הכל. והאדמו"ר הזקן אומר, הדבר הזה מסוכן יותר מרוסיה. אנחנו רוצים שבמלחמה בין רוסיה לבין נפוליאון, לבין צרפת, רוסיה תנצח. רגע, אבל רוסיה שמה אותך בשתי תלים מטילה עליך, יש לך פריצים, יש לך פוגרומים. לא, לא. ואז הוא אומר, נכון, הקליפה אבל של צרפת, מה שהם הולכים להביא לתודעה שלנו, מבחינת החיבור שלנו עם השם, הולך להיות הרבה יותר הרסני, ממה שרוסיה עושה לנו עם כל זה שהיא מדכאת אותנו ומסמנת אותנו ומשפילה אותנו, כי כשיהודי מושפל, אז הנקודת חסד של, הנקודה של ה... כל מי שהוא מהיר. אבל בדבר כזה, בעצם, זה קליפה מאוד רצינית. אז... זה דבר קשה שהוא אומר את זה. זה דבר קשה. אז מה הוא אומר? שאנחנו רוצים להפיץ את המעיינות לכל קצווי תבל. תורת המשיח הזו שדיברנו עליה, שמאירה את הנקודה העצמית של המציאות, את הקשר שבו הקדוש ברוך הוא זה אלוקות, ועם ישראל זה אלוקות, צריך להפיץ את זה חוצה שאין חוצה ממנו. מה זה חוצה שאין חוצה ממנו? לצרפת. אם אתה תצליח, צרפת כרעיון, שהבאתי אותו כרעיון, זה אותו אוקלנד גם, מדינה באוקלנד, זה החוצה שאין חוצה ממנו, זה המקום הכי רחוק מאלוקות. אם תצליח להביא לשם את תורת משיח, לצרפת, אתה הצלחת לפעול את הנקודה שכבר יכול, איפה שאתה חושב. הרבי קודם כל היה בצרפת. אשר בזמנו של רבנו הזקן לא היה גילוי בקביעות כל כך, הפצת תורת החסידות במדינת צרפת. יפה. עכשיו, ודווקא בדורנו זה על ידי בית יוסף, זאת אומרת, הוא מדבר על יוסף יצחק, על הרבי הקודם. נעשה גילוי והפצת המעיינות גם במדינת צרפת. ביסוד ישיבת תומכי תמימים, בלובביץ', וצרפת בעצם, מרומז פה העניין של, צרפת בגימטריה, שימו לב, 770. צרפת בגימטריה, 770. ויש לומר שבזה מרומז שהבירור של מדינת צרפת נגבר ונשלם, וזה סיום, כשצרפת מתבררת, בעצם מתברר כל הבירור של בירור העולם. ולהעיר שהבירור של צרפת 770, 770, נעשה בבית, ב-770, בבית שבו בחר, שקנה הוא כבוד קדושת האדמו"ר, נשיא ודורנו, בעשר השנים האחרונות בחיים, חיותו באלמא דין, הוא מדבר על הרבי הקודם, שהרבי הקודם הוא קנה את ה-770. הנשיא של הדור קנה את ה-770. למה הוא קנה את ה-770? כי יש איזשהו קשר בין הצרפת ל-770. הוא גם הקים בצרפת ישיבה, וגם הוא שלח לשם בעצם שליחים, וגם מקים את ה-770. בעומק יותר, צרפת זה אותיות פרצת, כמו שיוסף אמר. שבזרע הוא מרומז שגילוי והפצת המעיינות הוא בצרפת, שזה אומר פריצת כל הגדרים. לא רק באופן שמצד פריצת הגדרים והמעיינות באים, גם בתחתון שאין הגדרות, יש פריצת כל הגדרים. אין הבדל בין חושך לאור. אין. מה קרה? יש לכם את השיר הזה? שאין הבדל בין צפון לדרום, בין חושך לאור, בין יום ללילה, בין גלות לגאולה, אין הבדל. כי אתה בעצם קליפה
הכל, אין הבדל. אתה בנקודה של העצם, זה לא משנה. זה בעצם. אז אותיות צרפת זה, הוא פרצת, עליך פרצת, זה משיח שנאמר, עליה פורץ, נכון? פרץ, נקרא משיח, כי אנחנו הנקודה של הוא פרצת, זה לפרוץ את ההגדרות. אז בעצם... סיימנו. הנקודה פה היא... רגע, אליי. ש... אגב, היה, יש דורות לחסידות. יש בהתחלה את התגלות תורת החסידות. אני אגיד את זה כטיפ, אפשר לסכם אותו ב... התורת החסידות מתגלה. זה ההתחלה של הדבר, זה גילוי של משפיע, של השפעה, השפעת אור מאוד מאוד רצינית. והאדמור הזקן בעצם רוצה שאנחנו נלמד חסידות ונייצר איזשהו מצב שהאלוקות מקבלת גילוי דרך המוחין שלנו והלב שלנו, שאנחנו מרגישים אלוקות ומבינים אלוקות, ויש במחשבה, דיבור ומעשה שלנו גילוי של אלוקות, התגלות של הדברים. אז בזה התעסקו. התעסקו באיך להיות בעצם בן אדם שהפנים מידע, ככה שהמידע מאיר דרכו, ואיך להיות כאילו באמת, לייצר עולם שבו אני כחסיד זה מאיר החוצה, החסידות שלי מאירה החוצה, האהבה שלי להשם, ההבנה שלי את השם. אחרי זה יש דור שקורה במצב מאוד מאוד חשוך, בעיקר בדורות של הדיכוי הסובייטי, שלוש דורות של אדמו"רים, והנקודות שלהם זה הקשר העצמי של בעצם מי אני והשם, זה יותר אמיתי, הקשר שלי מהשם הוא יותר אמיתי מהמציאות. השם יותר אמיתי מהמציאות. אז היו חסידים שלקחו אותם למחנות עבודה בכפייה, על זה שהם שמרו מצוות או משהו כזה. והם לא עבדו בשבת. איך הם לא עבדו בשבת? אתם במחנה כפייה. כי לא עובדים בשבת. מציעים לך, עכשיו משחררים אותך מהמאסר. משחררים אותך מהמחנה. משחררים אותך ביום שבת. תחתום, אתה צריך לחתום פה ופה. לא כותבים. כן, אבל אתה צריך לחתום, אתה יוצא מהכלא, אבל זה, לא יודע, לא כותבים. אבל אנחנו נרביץ לך, אנחנו נענה אותך. זה לא קשור, כי זה פחות אמיתי מהעובדה של העצם. אני מחובר בעצם, זה היה העבודה שלהם. היה להם עבודה של הרבי הרייץ, אני חושב, מסופר עליו, שכשהוא היה במאסר בכלא, כמו שאתם רואים, כולם היו בכלא. אבל כשהוא היה במאסר בכלא, אז אמרו לו, קדימה לחקירה. אבל לקחו לו, שמו לו בגדים של הסיר, ולקחו לו את הציצית. אומר, הם אומרים לו, קדימה לחקירה, הוא אומר, אני לא הולך בלי ציצית. אני לא, עשו לי, אז, אתה מורד? הסיר, אתה, אני לא מורד, אני פשוט לא הולך בלי ציצית. אתה לא אומר לנו מה אתה עושה, אתה הסיר שלנו, אתה עושה מה שאנחנו אומרים. אתה רציני, כי אנחנו יכולים להרוג אותה, אתה קולט, אתה מבין, איפה אתה מבין את המציאות? אין לי שום התנגדות לך, אבל אני לא הולך בלי ציצית. הרביצו לו, אני לא הולך בלי ציצית. היו צריכים לסחוב אותו על כיסא. כיסא. לחדר חקירות. כאילו, זה היה כל כך עוצמתי, המקום הזה, של חסידים שאמרו, אני לא מתפעל משום התגלות שקורית במציאות. אני בקשר העצמי, זה היה העבודה. מה אמרת? אני בקשר העצמי? אני והשם זה עצמי, זה לא קשור בכלל. כאילו ביטול ומציאות החיצונית החלוטין. כן. ממש. ואז בעצם מגיע הרבי. עבודה רצינית. והרבי, הוא מוביל אותנו איפשהו לעוד שלב. כי הוא אומר, ביררת, תיקנת, זיקחת את הגילויים שלך, ביררת ותיקנת את הקשר העצמי שלך,
ועכשיו מה? עכשיו מה? לא, עכשיו אתה כבר בנקודה שאתה כבר לא העניין. הפסקת להיות העניין. תחשבו על ספר התניא. ספר התניא קוראים לו ספר של בינוניים. אני הולך ללמוד תניא כי אני רוצה לדעת איך להיות בינוני. זה הספר, מה זאת אומרת? זה הספר ההדרכה איך להיות בינוני. אם את רוצה להיות יותר תקריא ספר אחר, תהיה איך להיות צדיק. ספר התניא זה ספר של בינוניים, זה ספר הדרכה איך להיות בינוני. אם אתה רוצה ספר הדרכה איך להיות צדיק, אתה צריך ספר אחר. זה ספר שמדריך אותך איך להיות בינוני, אומר לך מהר מאוד. צדיק זה אנשים מאוד מסוימים, אתה לא אפילו בינוני, בוא תלמד מה זה בינוני ואיך אני אלמד אותך איך להיות בינוני. ואז אתה נורא רוצה להיות בינוני, אתה אומר אוקיי, ויתרתי על להיות צדיק, הבנתי את הנקודה, אני רוצה להיות בינוני. אז אני אעשה מה הוא אומר שמה, שעות של התבוננות ומדיטציות, ואני אעשה מוח שליט הלב, ואני אעשה את קפיה, ואני אעשה את הפכה, ואני אדאג שהמחשבה, דיבור ומעשה שלי הם אלוקיים, ואני אדאג שאני מפריד את עצמי מהקליפות, ואני אדאג שהמעשה הוא העיקר, ואני עושה את העיקר, ואני עושה את הזה, ואני לומד תורה, ואני מחבר. אבל אף אחד לא מדבר על זה, שקודם כל, די מהר אחרי שאנחנו נכנסים לעבודה הזו ברצינות, אנחנו מבינים שזה לא כל כך אפשרי. להיות, שאינו חוטא במחשבה, דיבור ומעשה לעולם, אתה אומר כאילו, זה יעד, זה אוקיי, זה יעד, אבל זה באמת לא יכול להיות. עוד משהו ששמים לב, עוד משהו ששמים לב זה שאחרי פרק בערך 13, אחרי ממש מעט פרקים, האדמו"ר הזקן כמעט לא מדבר על הבינוני. הוא מפסיק לדבר על הבינוני. הוא משנה כיוון לגמרי, ו... הוא אומר לך שתכלית בריאת האדם, כל תכלית בריאת האדם וכל תכלית בריאת העולם זה כדי שאתה תהיה בינוני. שזה נברא כל העולם, שאתה תהיה בינוני. לא. תכלית כל בריאת האדם ותכלית כל בריאת העולם היא כדי שלקדוש ברוך הוא יהיה דירה בתחתונים. אז באת לפה בשביל לנסות להיות בינוני, אבל זה לא הפאנצ'ליין, זה לא העניין. ויותר מזה, וזה הנקודה שהרבי מאיר בתניא. כל דור מאיר משהו בתניא. היה דור שאיר את הגילויים, לעבוד, לייצר אנשים שהם שמחים, אלוקיים, קדושים, תמימים, גם משכילים וגם מרגישים באלוקות. היה דור שהדגיש את העצם. הרבי אומר, כן, אבל כל זה, זה לא התכלית, אתה לא התכלית. אז יש פה איזשהו שחרור של ההגדרות, של ההגדרות, של הכל, זה לפרוץ החוצה. אז שמעתי מהרב מניס, שהיום אם מישהו באמת יתאמץ ונורא ירצה להיות בינוני, וממש ברמה שממש זה אכפת לו, זה מעסיק אותו ממש רציני והוא נורא... חשוב לו להיות בינוני, הוא יקבל התמוטטות עצבים. הוא יקרוס. לשים כל כך הרבה דגש על עצמך ומה שאתה הולך להיות, זה לא, אין לנו כוחות לזה. אין לנו כוחות לזה, אנחנו לא עומדים בזה. העבודה שעשו הדורות להם, זה לא היה רחוק מהם להיות בינוני. אני חושב על סבא שלי, סבא שלי לא למד תניא, אבל בסדר, אבל... אז בהגדרה... אבא של סבא שלי, למשל, היית נותן לו תניא. בסדר? בינוני לא חוטא למחשבה, דיבור ומעשה לעולם? אוקיי. כאילו, אפשר פחות או יותר, זה שייך. אני חי עולם מאוד רוחני, אני הכל מאוד יהודי, מאוד תמים, אין טלוויזיה, אין זה, אין זה, אין... אין, אין... הכל... אין קליפת צרפת. יש... אני יהודי תמים בחלק משומר תורה ומצוות, אמונה, אין מודרניזציה, אין הפרעות, אין חושך, גבר יודע מה זה גבר, אישה יודעת מה זה אישה, חגים זה חגים, שבת זה שבת. אז אוקיי, אני אומר, היום לנסות להיות בינוני, אנחנו לא בדרגה, זה לא מתאים.
אז הרבי אומר, הרבי אומר, אז מה כן? כן, זה תהיה בינוני או לא תהיה בינוני. מה שחשוב זה שהקדוש ברוך הוא יקבל דירה בתחתונים. זה מה שחשוב. עשית חטאים, אתה עושה חטאים, אתה לא עושה חטאים. כל ההתעסקות הזאת היא לא מה שחשוב. מה שחשוב זה שהבריאה תגיע ליעדה שאנחנו נביא את העולם למה שהוא נועד להיות. וככל שהאדם יהיה יותר ממוקד בזה ופחות ממוקד בעצמו, גם לא בהתעלות הרוחנית שלו ובמעשה הרוחני שלו ובתיקון שלו, כן? אתה צריך לתקן את עצמך לפני שאתה מתקן את העולם. זה לא אומר שהעולם הוא תפל ואתה העיקר. זה לא מתאים כבר. אתה צריך לתקן את עצמך כדי שהעולם יהיה מתוקן. זה כבר משהו אחר. כל התנועה שלך צריכה להיות לא עצמך, אלא תנועה שהיא ממך והלאה. כולל העבודה הרוחנית שלך, היא ממך והלאה. היא כדי להשפיע אותה החוצה. אז אתה לא צריך להתקע בכלל על איפה אני מונח. כלכלית, רוחנית, נפשית. קשה לי בחיים, קל לי בחיים. אני בחרדות, אני לא בחרדות. אני כל ההתעסקות בזה. אתה מפקר את ההתנהגות שלי. את הפוקוס, את הפוקוס פה במיינד, שהפוקוס יהיה בדירה בתחתונים. בבורא עולם להביא לו מה שהוא צריך. לצאת ופשוט להביא לו את זה. פשוט לעשות את זה עבור. זה הנקודה שבה אני אפילו משתחרר מעצמי. שהדבר הוא העומק שמתגלה הוא עצום באותה נקודה. וזה העבודה שלנו. זה העבודה הכי משוחררת שיכולה להיות. לא מצחיק, באמת. סטורי הכי טוב. הכי טוב שאתה נקודה. רגע, אבל כן קוראים מספר של בינוני. שכתבתם, אבל שבינוני בדיוק את מה שהוא דיבר. מה, כמה סטורי? איפה הוא לי? שעות? לא הבנתי. לא הבנתי. לא הבנתי. אבל אנחנו רוצים לעשות דירה בתחתונים שנהיה בני אדם טובים יותר. לא רשאים. השאלה היא כזאת. למה? השאלה היא כזאת. למה את רוצה להיות בן... למה את רוצה להיות בינוני? כדי שאת תהיי בינוני, ואז מה? הבנתי שהפוקוס לא עליי, אבל אם כבר ניתן לו דירה בתחתונים, אז רק שלפחות נהיה בריאות טובות. אף אחד לא מכחיש את זה, אבל אני רוצה להיות בינוני כדי שהשם יוכל לקבל דירה בתחתונים. אבל זה פחות, זה כבר פחות רלוונטי. ברגע שאני חושב... את תקן את עצמך, כדי שתוכלי... לצאת פשוט של אלוקים יהיה דירה בתחתונים דרכך משהו שתהי בינוני או לא תהי. כן, בדיוק. אבל זאת... אבל יש... עכשיו נגיד... לתקן את עצמך ולעשות עבודה שתוכל לתקן אחרים ולהוריד אלוקות. אסתר, האדם להוריד אלוקות. איך תגיע ליעדה? איך הבריאה? שאלו פה, איך הבריאה תגיע ליעדה אם יש קושי? כי אם מישהו לא ישפיע... לא יהיה מתוקן בדבר, אז הוא לא יכול להשפיע על מישהו אחר, כי זה לא יעבור אליו. הוא לא יכול להיות דירה בתחתונים מול בינוני כנראה, או לפחות בהשכרה להיות בינוני. בדיוק, אז הוא צריך להיות אולי ב... הוא לא צריך, הוא לא צריך להיות כלום, אתם צריכים להבין את הנקודה. הוא לא צריך כלום. כמו בפיינס פרינס, החטות זה מה שחשוב, ואהבה תיווצר anyway. נו, אז איך זה שיש גירושים בתיאוריה הזאת? אם הבנתי נכון, כן, אנחנו... התחתונים, כן, אנחנו... זה ברור לבית התחתונים, זה החשוב. כן. איך תהיה בינוני כשתעשה את זה? לא. לא? לא, לא. אז איך נשים גירושים לפי התיאוריה? לא, היא אומרת נכון. לא, אבל הנקודה... רגע, שילת אומרת פה משהו חשוב. היא אומרת, למשל, אתה רוצה לתקן את העולם. אתה רוצה עולם מתוקן. כמה אתה מנסה לתקן את העולם, אבל אם המטרה שלך יהיה לא לתקן את העולם, כי באמת איפה מתחילים העולם, איזה ברדק, גם אני עוד יותר ברדק מכל העולם יחד. שמישהו רוצה לתקן משהו. לא, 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 לא. אם אני רוצה לתקן את העולם,
ואני אתחיל בעצמי, איפה מתחילים? זאת השאלה. יותר בלגן, עדיף לי לתקן, יודע מה? לא סתם אנשים הולכים לתקן כל מיני אנשים אחרים. כי הרבה יותר קשה לתקן את עצמך. אז זה בלגן, זה בלגן, זה קופסת פנדורה, גם העולם וגם אני. מלחמות, כאב, זה, זה, זה. אז הנקודה היא שאני לא רוצה לתקן את העולם, אני רוצה שהקדוש ברוך הוא יהיה דירה בתחתונים. כאילו, המיקוד לא צריך להיות בלתקן את עצמי או לתקן את העולם, אלא באיך הקדוש ברוך הוא מקבל משהו צריך ממני. וזה אומר שכאילו אני פחות מונח, אוקיי, נגיד בתקופה של שהעבודה הייתה עבודה פנימית, גילוי פנימי, שאמרנו שזה היה עניין באמת להיות בינוני, לעשות מדיטציות ותפילות ארוכות ולהוליד אהבה ויראה שכליים ולגלות את האהבה המסותרת, לעשות כל העבודה הזו ברצינות, אנשים שעשו את זה ברצינות, שחרית הם היו מתפללים שש שעות. הם היו מתעטפים בתלית והם היו עושים מקווה ואז לימוד חסידות ואז מדיטציה של התבוננות עמוקה, והם היו מעמיקים בכל דבר והם היו מאוד רוחניים. היום אם בן אדם יעשה את זה, הוא משהו לא בסדר בו. כאילו, היום הדור שלנו, אנחנו, מי שאנחנו, זה, אין לנו את הכוחות לעשות את זה. זה או שהוא כנראה, יכול להיות שהוא קצת, אלא אם כן הוא צדיק, בסדר? אבל יכול להיות שהוא אוכל איזה סרט, כאילו, אחר, הוא עושה את זה בגלל שבא לו להיות. זה לא העבודה, זה לא העבודה. העבודה היא לא להיות צדיק, העבודה היא לא להיות בינוני, העבודה היא להיות מתוקן, העבודה היא לא להיות שום דבר להיות. איך עושים את זה? ההגדרות האלה, לשחרר את האני, ולהתמקד, לא, כל הזמן להתמקד ב לבנות לקדוש ברוך הוא דירה. שזה אומר, אני מדליקה לראות, אני בונה לו דירה. מעשים טובים בעולם. מדליקה לראות, אני עושה לו דירה. כן. אני מחבקת את החברה שלי. אבל אם את, העניין הוא שאם אני הדלקתי נרות, ועדיין יש נשים בבניין שלי או בשכונה שלי שלא מדליקות נרות, אז זה לא עוזר לו. אז מה לא עוזר לו? אבל אם היא לא רוצה לדליק. אני, לא. אני עליי, תדליק, היא לא רוצה, היא אומר שלי. אז אוקיי, איזה כפייתית היא אומרת. אבל אני מונחת בה. אני חושבת, אני חושבת על איך היא, אני חושבת על איך היא תוכל להדליק. אז זה לא מספיק, אני? זה לא מספיק שאני אהיה בינוני, כי זה לא המטרה של העולם. לא, לא בינוני. המטרה של העולם. לא מספיק את זה. מה? למה הוא בכלל מדבר? למשוך אותך. למשוך אותך. לא. שלב. תוצאות זה משהו אחד. אז זה שניסיתי להשפיע זה תופס. מה זה תופס? שוב, את שואלת. לא, אמרת שאם את מדליקה בבניין, אבל השכנה שלך לא מדליקה, אז זה לא נקרא דירה בתחתונים. לא, לא שזה לא נראה. הדירה בתחתונים זה שכולם מדליקות, נכון? כשכל העולם הוא אלוקי. אני חושבת שכל העולם, אז יפה, אז זה עכשיו היציאה הזאת. את בנית משכן לעצמך במשך שבע דורות, ועכשיו המשכן הוא כבר צריך להיות המשכן הכללי, המשכן של השם. זה לא אומר שזה לא, אני לא עושה עבודה פנימית. אבל זה אומר שהעבודה הפנימית היא רק אמצעי בשביל הדבר הרחב, הגדול. אני יוצאת מההתעסקות בעצמי, ואני כמה שיותר... אבל זה מאוד חשוב שאתה עושה, שאנחנו עושים. אין פה קריאה להפסיק לקיים מצוות. לא להצליחה, אתה בא למעט להשפיע. להצליחה לילה. לא, זה משהו... רק שזה לא הנקודה. כשאת עומדת, מתלמד, זה מקרב עוד אנשים בסביבה של החיים לחוץ. כדאי להשתלך ההשגחה שהיא ממש עמודה. של לא יודע, זה לא צריכה לעבוד על עצמך כדי שתוכלי להשפיע גם ואנשים יקבלו את זה ואז הם ילכו בדרך שונות ויבינו דברים של תורה חברית והם צריכים בעצמם ללמוד על מנת להשפיע אבל צריכים לעבוד על תהליך הזה של להיות לא להיות בינוני כולם מושגחים לפרטי פרטים תיקון אני יודע למה קורה, אני יודע אבל שהחלק שמחזלו למה אופיר הדבר יש לה איזה פה חמישה כולה משגחה פרטי פרטים, פרטי פרטים. שחזרתם מנובה ו... צריך ללכת על פי דרך תורה. כן. טוב, אז רגע, אני אסתוגר פה, אז אנחנו יכולים... אז תודה רבה. אני מקווה שאחזתם, להבתם.
שנזכה לגילוי העצם, שנזכה לראות, לפרוץ את קליפת צרפת, שנזכה להכל. לשים את המיקוד בהשם כל הזמן. המיקוד הוא לא השלמות האישית שלי, הפיתוח האישי שלי, המימוש האישי שלי. השלמות זה השם. ולזכור שאני והשם בסוף, בנקודה הכי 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 אמיתית, אנחנו אחד. נקודה שבה הירח והשמש יאירו כאחד, זה התכלית של הכל. השוואת הצורה יפה. לילה טוב, שבוע טוב, חג שמח, ותודה רבה.